בוקר טוב לכולכם. תודה שהצטרפתם אלינו הבוקר בשעה הכה מוקדמת הזו. שמי טל ניצן ואני הרכזת האקדמית של פורום סופי דייוויס לחקר מגדר, סכסוכים ויישובם, שפועל במכון דייוויס ליחסים בינלאומיים באוניברסיטה העברית בירושלים. בלילה שבין ה-6 ל-7 באוקטובר, נשים וגברים ממקומות שונים בישראל נבטו ליער רעים בכדי להשתתף במסיבה הממוקמת בסמוך לגבול הדרומי של ישראל. במספר קיבוצים לאורך הגבול עם רצועת עזה התכוננו להתעורר לאירועי חג קיבוץ או עפיפוניידת שלום. ביישובים אחרים באזור התכוננו לשבת חג, ליום טיול, ליום חופש שקט או ליום עבודה. רובם ככולם פעלו תוך תחושת ביטחון יחסית. יתר על כן, במשך שעות לאחר תחילת המתקפה, אזרחיות ואזרחים קראו לעזרת כוחות הביטחון וההצלה, מתוך האמונה והציפייה שיבואו לעזרתם. ההמתנה על הצבא שיבוא, קריאות איפה הצבא, איפה המטוסים שלנו, ואפילו זיהוי ירי מחוץ לממד כאלה שלנו, זה צה"ל, חשפו את תודעת הביטחון העמוקה של אזרחיות ואזרחי ישראל בצבא מגינם. במילים אחרות, המתקפה חשפה את חוסר ההלימה בין תודעת הביטחון למצב הביטחון בישראל. את התמונה שמלווה אותנו משלבי ההכנה הראשונים של יום העיון, צילמתי בינואר, במתחם הנובה, במהלך סיור לימודי עם קולקטיב מחקר ותיעוד נשים ומלחמה, בו אני חברה. הפער בין תמונתה של שני לוק, שהגיע עד ליער רעים כדי לרקוד עם חברים וזרים, בלבוש מינימלי ואולי בהשפעת חומרים משני תודעה, לבין האישה הצעירה שהסתובבה במתחם הזיכרון של הנובה, 3.5 חודשים לאחר פרוץ מלחמת חרבות ברזל, כשידה מונחת על נשק ארוך, משקף בעיניי את חוסר האלימה הזה ואת התמשכות תחושת אובדן הביטחון בישראל. מתחת לתמונתה של שני לוק הודק פרפר צבעוני, ולא, זאת לא הייתה אני. פרפרים משמשים לסימון שבריריות ועוצמה, מפגוניות, קבוצתיות, חציית גבולות, יצירת חיים, מעוף, חופש, תקווה, אבל יותר מכל הם מסמנים טרנספורמציה, שינוי מערכתי עמוק שמתחיל מבפנים. אני מניחה שמרביתכם תסכימו איתי שזה סוג השינוי לא אנחנו זקוקות וזקוקים, הן באופן כללי והן לגבי תפיסת הביטחון. המחקר הפמיניסטי הצביע זה מכבר על הנטייה להתמקדות במדינה כנושא הביטחון ועל הצורך לבחון ביטחון ברמת הקהילה וברמת הפרט. יתר על כן, בעוד שתפיסת הביטחון צריכה לכלול את השקפותיהם ונקודות המבט של אנשים שחוו סכסוכים מזוינים במגוון דרכים, המחקר הפמיניסטי מבקש לקחת בחשבון שלקהילות יש יחסים מגוונים עם המדינה שמשפיעים על חוויית חיים של יחידים ויחידות. גישה זו מהדהדת גם את המשגת הביטחון האנושי המציבה את רווחת הפרט במרכז תוך שימוש בשבעה תחומי מחקר עיקריים: כלכלי, פוליטי, תזונתי, אישי, בריאותי, סביבתי וקהילתי. התכנסנו היום בתקופה של חוסר ביטחון גובר, בה פוליטיקאים, קובעי מדיניות, גנרלים וחוקרי ביטחון מתדיינים על תפיסת הביטחון של ישראל, בכדי להתעקש שההמשגה המחודשת זו תחרוג מהעיסוק בחרבות. יום העיון שלנו מכוון להמשיג מחדש את מצבי חוסר הביטחון ולנסות לדמיין את השבת תחושת הביטחון. נעשה זאת ראשית דרך הנכחת מצבים של חוסר ביטחון שקובעי מדיניות ביטחונית נוטים להתעלם מהם, אם כי כמובן לא נצליח להתייחס לכולם. ושנית, בעזרת המשגה אנליטית של ממדי חוסר הביטחון שאנו חוות וחווים ושל דרכים לבסס מצבי ביטחון ותחושת ביטחון. בנוסף, יום העיון מכוון לתרום לספרות הקיימת בנושא לימודי ביטחון, הן פמיניסטיים והן אנושיים, שנשענים בעיקר על חוויות של מדינות העולם השלישי והדרום הגלובלי. בנוסף למושל הפתיחות והברכות, שהתחיל עכשיו, יום העיון כולל 4 מושבים, אותם יובילו דוקטור יונתן אברהמסון מהמחלקה ליחסים בינלאומיים באוניברסיטה העברית, דוקטור תמר מגידו מהמחלקה ליחסים בינלאומיים באוניברסיטה העברית, דוקטור שולה מולה מבית הספר לחינוך באוניברסיטה העברית, ודוקטור רועי קיבריק, מנהל המחקרים במכון מתווים, מרצה במכללת עמק יזרעאל ועמית מחקר במכון דייוויס ליחסים בינלאומיים באוניברסיטה העברית. אני רוצה להודות לכולכם על ההתגייסות, על העזרה בבניית ניהול המושבים ועל חידוד התובנות והשאלות מההרצאות.
בכדי להעמיק את התובנות שיעלו מההרצאות השונות ולחברן לשאלות רחבות יותר של לימודי ביטחון, הוספנו מושב סיכומים בסוף היום, ואני מקווה שמרביתכם תוכלו להישאר איתנו לדיון המסכם הזה. אבל אני כמובן מקדימה את המאוחר. לפני הסיכומים יש לנו עדיין כמה פתיחות, אז אני רוצה להעביר את המיקרופון לפרופסור גילי דרורי, דיקנית הפקולטה למדעי החברה, ואחריה לפרופסור גליה פרס בר נתן, ראשת המכון ליחסים בינלאומיים, כדי לפתוח את הכנס. בוקר טוב. בוקר נוסף שבו אנחנו מתעוררות ומתעוררים בתקווה שהמשפט שבתחילתו היא דובר צהל מודיע לא יסתיים שוב בביטוי הכל כך כואב של הודעה נמסרה למשפחותיהם. והבוקר הזה הוא הבוקר ה-157, למי ששואל מה היה הוא... 257, אז מזל שרשמתי את זה לפחות נכון, כשרציתי להפנות אתכם לתג, 257 מאז השבעה באוקטובר, כמעט 37 שבועות, 9 חודשים, ואנחנו עדיין שם במלחמה הזאת שמכונה חרבות ברזל, במלחמת סוכות 2023, עדיין מדי יום עם אותה תקווה שדובר צהל לא יודיע, שלא תהיה לו סיבה לא יודיע. ומכיוון שהמלחמה הזאת היא נמשכת ונמשכת, ומכיוון שעדיין 120 חטופים וחטופות מתוך ה-251 אזרחים ואזרחיות, חיילים וחיילות שנחטפו, 120 עדיין נמצאות בשבי החמאס ברצועת עזה, ומכיוון שדובר צהל עדיין ממשיך ומודיע בגלל כל אלה, אנחנו מתכנסות ומתכנסים כאן היום לנתח ביטחון ואי ביטחון. ולהביא דבר אקדמיה חוקרת על ביטחון ועל אי ביטחון, וגם על מגדר וגם קריאה מגדרית של מה בין ביטחון לאי ביטחון. המילים שלי היום הם על זה שההתכנסות שלנו כאן היא לא מובנת מאליה, היא תוצאה של החלטה ותוצאה של התלבטות מאוד ארוכה, כי כבר חודשים אנחנו חושבות האם לקיים כנס, מתי לקיים כנס, איך מקיימים כנס. אז ההחלטה הזאת שלנו היא בעצם החלטה על מה זאת אקדמיה בישראל ומה הם מדעי החברה בשנה קשה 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 שכזו. זו החלטה שנלווית להחלטה שעשינו לדחות, אבל בכל זאת להתחיל שנת לימודים גם אם באיחור. זו החלטה לעשות התאמות למשרתי ומשרתות המילואים. זו גם החלטה להתכונן היטב היטב, כמו שעשינו באוניברסיטה שלנו, בפקולטה שלנו, לדיונים הנוקבים בכיתות הלימוד ולדינמיקה הבין אישית שנוצרת כאשר עושים דיונים נוקבים. וזו החלטה, ואני מאוד מודה לטל ולכל מי שארגנו ולכל מי שבאו, גם החלטה לקיים את הכנס הזה למלחמה שלא נגמרת וממש לא נגמרת. אז ההחלטות האלה מצטברות להכרעה שהאקדמיה ראויה היא זו שממשיכה ולומדת, ממשיכה ומלמדת, ממשיכה ובוחנת וחוקרת והופכת בכל עניין. וגם אם אנחנו עדיין במה שנקרא בתוך האירוע, אנחנו עדיין בונות ובונים על הידע המדעי והדיסציפלינרי שלנו בשביל לפענח את מה שנקרא מצבנו. ולעשות את זאת באופן היסודי והנוקף, באופן הייחודי לאקדמיה מובילה כשלנו, שאיננו בדיוק הסף המתחייב באולפנים. ולכן, בגלל שקיבלתם את ההחלטה להעיז ולגעת בדבר הכל כך כואב הזה, עם עולם הכלים התיאורטיים שלנו ממדעי החברה, בגלל ההחלטה הזאת, לכבוד לי לעמוד פה איתכם ואיתכן הבוקר ולברך את כולנו שיהיה לנו יום דיונים מעמיק, נוקב, שיבאר עבורנו ולו במשהו את ההווה המתמשך הזה של אותה מלחמת סוכות שממשיכה כבר אחרי חנוכה ופורים ופסח ואפילו אחרי חג שבועות. הכנס הזה היום אורגן על ידי דוקטור טל ניצן, שהציגה את עצמה בתואר הכי ארוך שאפשר, הרכזת האקדמית של פורום סופי דייוויס לחקר מגדר סכסוכים ויישובם במכון דייוויס באוניברסיטה העברית. טוב, זה בגלל שכתבתי את זה. ומכאן, שזה מדגיש באופן מיוחד, בגלל המחויבות הזאת של פורום סופי דייוויס, מדגיש באופן מיוחד את אותו מבט מגדרי שלא מחויב הפורום, ושהוא הייחוד שלו בתוך מכון דייוויס ליחסים בינלאומיים. אז על ארגון הכנס וריכוז פורום סופי דייוויס, תודותיי ותודותינו כולנו לדוקטור טל ניצן.
והתודות הם גם לפרופסור גליה פרס בר נתן, לחנוך וולפל, שהוא איפשהו, לשרון פדידה על סיוע בהכנת הכנס ובארגון שלו, והתודות האחרונות שלי הם לכולכם וכולכן שבאתם היום להיות שותפים לדיון. תודה רבה. אני מאחלת לכולנו שיהיה יום דיונים מעורר מחשבה, שיבואו ממנו הערות באלף, שעליהם אנחנו נוכל לבנות ולעשות את השינוי המיטיב שמתחייב, פשוט מתחייב, כשאנחנו קוראים את העיתון או יוצאים אל הרחוב, אין מילה יותר חזקה מאשר מתחייב. שהדיון של היום יאיר לנו איזושהי דרך להשיב את החטופים והחטופות הביתה, לעצור את המלחמה הזאת ולהשיב את החיילים והחיילות שלנו בשלום לביתנו, שנדע לבנות מהניתוחים שלנו, מהחשיבה שלנו, דרכים לתיקון ולריפוי, שנדע להעמיד מנהיגות שתוביל אותנו לטוב, לרווחה ולשלום. זה נשמע קצת בקשות מוגזמות ליום אחד של כנס אקדמי, אבל אני מאמינה, אני חושבת שכל בחינה וניתוח ומחקר שלנו מביאים איתנו ידע שיביא תיקון. ובואו נקווה שנעשה את זה גם היום כאן ביחד. יום טוב לכולנו. בוקר טוב לכולכם. ידעתי שזה חכם לדבר אחרי גילי, כי אני פשוט יכולה להגיד שגילי סיכמה באמת בצורה רעותה ומפורטת את כל מה שרציתי להגיד, ואנחנו רוצים כבר להתחיל. רוצות להתחיל, אז אני שוב רוצה להגיד תודה לטל. אני כן אגיד שמכון דייביס וגם הפורום עשו יחסית לא מעט אירועים במהלך השנה הזאת, וזאת שנה מאוד מאוד קשה להתגייס, לעשות דברים, להרים את עצמנו לעשות. זו שנה מאוד קשה לגרום לשכנע חוקרות וחוקרים לבוא ולדבר, כי הכל אקסטרה יותר קשה, וזה גם שנה קשה להביא אנשים לשמוע, כי הפניות של האנשים היא מוגבלת. יש רצון טוב והכל, אבל ברגע האמת זה באמת מאוד מאוד קשה, והנחישות לכן של טל, וכל מי שראה את התוכניה שהיא יצירת אומנות קטנה, ואני כל פעם אומרת, לא, כאילו, לא חבל על הזמן, כאילו, אפשר לעגל פינות, וטל פשוט לא מעגלת פינות, אז אני באמת מאוד מאוד מעריכה את זה, ואני מעריכה את כל הדוברות והדוברים שבאמת התגייסו והסכימו לבוא ולחלוק את הידע שלהם, אז באמת באמת בכנות תודה, לא בקטע שלה, כי צריך לברך. אני גם רק רוצה להגיד שבתור חוקרת של יחסים בינלאומיים, ולא בתוך העולם של מחקר המגדר, וכל פעם אני על התפר הזה, ובכל אירוע של פורום ספי דייביס אני איכשהו מהרהרת על התפר, אנחנו באמת מוקפים בכל כך הרבה שיח על חרבות ברזל וכנסים, חלקם מעניינים מאוד וחשובים, על נושאים מאוד חשובים של מוכנות של הצבא והפתעה אסטרטגית והרתעה וכל הדברים שגם לחם חוקם של חוקרי וחוקרות יחב"ל מסורתיים. אני גם מאוד אוהבת את הדברים האלה, אבל אני חושבת שכל כך חשוב לעשות יום עיון מסודר שעוסק בדיוק במעבר, או הייתה תקופה שקראו לזה חזיות ברזל, נכון? כן. אבל החלטנו שזה לא מספיק, כן, שזה טיפה מוגזם. זה באמת מאוד מאוד חשוב. כל הנושאים שעלו כאן הם נושאים שכאילו הם כבר שם. אנחנו, חלקנו מודעים להם, נתקלנו בהם בכל מיני פה ושם, אבל היכולת להביא את הכל לאירוע אחד, ליום עיון אחד, קצת כמו שגילי אמרה, זה מאפשר לנו, אני חושבת, להיות מסוגלות להסתכל על זה טיפונת מהצד, כאילו, ובצורה קולקטיבית, כאילו, באמת על ביטחון בצורה שונה, לא רק על הזוויות השונות שכל אחת ואחת שידברו פה, באמת זה אולי לב העשייה שלהם, וזה ברור שזה כל כך חשוב, והמכלול של כל הדברים האלה ביחד, בעיניי, הוא מאוד מאוד חשוב, לא במקום הדיונים גם כן על ביטחון מסורתי, שני הדברים האלה צריכים לקרות, אני חושבת, ואני מאוד מאוד שמחה לכן, שהצלחנו לכנס את כל הדברים האלה ביחד. אני גם אגיד, כיתה לא אולי לא תגיד, שעל כל נושא שאנחנו מדברות עליו, יש נושא שאנחנו לא מדברות עליו, וככה זה מה שקורה כשצריך לבחור ויש זמן מוגבל, ולדעתי הדבר הזה הוא טוב, כי זה פתח לעוד דברים. אז כל מי שיחליט להתעצבן על מה לא דיברנו עליו, קדימה, נרים עוד איזה אירוע, זאת אמירה חשובה. אז תודה רבה לכם, ואני מקווה שיהיה מעניין ומעורר מחשבה, ומחר וזה גם משודר בלייב איפשהו, נכון, לא? מוקלט, אוקיי, בסדר. אני
ומאחר וזה גם מוקלט, אז אפשר לראות אחר כך ולהפיץ את זה, ושוב תודה, ותודה לחנוך ולשרון שעבדו מאוד מאוד קשה, ואנשים גם מתעוררים ומגיעים עכשיו, אז שיהיה לנו בהצלחה ומעניין, תודה רבה. ותודה גילי שבאת לכבד אותנו, זה גם לא ברור בימים עמוסים. סגרתי את התודות, אני חושבת, בכנות. תודה רבה לכם, ביי. תודה רבה. לפני שאנחנו מפנים את הדוכן לפאנל הראשון, חשוב לי לומר כמה דברים שכבר שיתפתי אתכם לפני שהתחיל הכנס, וזה באמת בקשה, הכרה בזה שאנחנו נדבר היום על נושאים קשים שיעלו הרבה מקרים, מצבים של חוסר ביטחון, לחלקנו הם קרובים יותר, לחלקנו הם קרובים פחות, והם מעוררים אצלנו תגובות שונות, ואני חושבת שזה מאוד מאוד משמעותי, קודם כל, להיות מודעות ומודעים לזה שאנחנו הולכות לעבור יום שהוא אינו פשוט, הוא מלא בדיונים שהם לאו דווקא פשוטים, וחשוב להקשיב לעצמנו, לדוברים, לדוברות, וגם להסתכל על מי שמסביבנו. אם אתם מרגישים שנושא מסוים או הנושאים בכללם עשויים לגרום לכם להרגיש שלא בנוח, תרגישו בנוח לקום, לצאת החוצה, לשתות קפה, לשתות מים, לעשות סיבוב. אל תאלצו את עצמכם לשבת בחדר אם אתם מרגישים באיזושהי תחושה של מצוקה. כדאי גם לקחת בחשבון שאנחנו מגיעים למקום הזה ממקומות שונים. חשוב להכיר בזה שמה שנראה לנו לא כל כך נורא ומובן מאליו יכול להרגיש הרבה יותר פוגעני לאנשים אחרים. אז כשאתם מגיבות ומגיבים במהלך הדיונים, אנא דברו מתוך נקודת המבט שלכם וכבדו את נקודת המבט של אחרים. אנחנו לא יכולים להתווכח לגבי תחושות של אנשים, אבל כן אנחנו רוצות לאפשר את הדיון כשכל אחד ואחד מאיתנו משתפים את שלהם. כיוון שיום העיון הזה בנוי על לנסות לאתגר קצת את חשיבת הביטחון המסורתית, אז יכול להיות שתשמעו דברים שלא התיישבו עם דברים שאתם מכירות ומכירים יותר. אם יש איזושהי חוסר נוחות, אני מבקשת לא להגיב באופן ישיר לדוברות או לדוברים. יש לנו זמן לדיון. כמו שאנחנו מדברים על ביטחון, אז חשוב שגם למי שמדבר ומדברת כאן, יהיה את הביטחון שהם יכולים להגיד את מה שהם רוצים. אז אנא, כבדו את זה. כנ"ל לגבי לצלם בזמן שאנשים מדברים, אנחנו מצלמים את האירוע, ומה שיוחלט בסופו של דבר, באישורם של המרצות והמרצים לשתף עם הקהל, אנחנו נשתף. זה פחות נעים לדבר כשמצלמים אותך, אז פשוט בואו נימנע מהדברים האלה. יום העיון לא מסונכרן עם שעת השיעורים של האוניברסיטה העברית. אם אתם יודעים שאתם נכנסים ויוצאים באמצע שיעור, פשוט תשבו בצד, אין בעיה לצאת, אבל תשתדלו לא ליצור לנו יותר מדי הסחות דעת. אנחנו מאוד נשתדל לשמור על מסגרת הזמן שלנו, ואני חושבת שזה ממש חיוני, גם אם זה יבוא קצת על חשבון הדיונים, כי אני חושבת שנושא מסוג זה מצריך את היכולת לצאת רגע החוצה, לנשום אוויר, לדבר עם אנשים אחרים. אז פשוט ננסה לעבוד עם לוח הזמנים כפי שהוא, בדרך המיטבית. וזהו, כאן אני אסיים. אני רוצה להזמין את הדוברים והדוברות של המושב הראשון. את המושב ינחה דוקטור יונתן אברמסון. יונתן אברמסון הוא מרצה במחיר מחלקה ליחסים בינלאומיים באוניברסיטה העברית. הוא חוקר זהות ויחסים בינלאומיים, גישות ביקורתיות לחקר ביטחון ותפוצות פוליטיקה בינלאומית. ואני ממש שמחה שאתה כאן כדי להוביל את המושב הזה. ליונתן הצטרפו פרופסור איילת הראל, תעל במיל איתי ברון, שירה ברביבאי שחר ודוקטור יעל אסון. טוב, אז שומעים אותי גם בלי המיקרופון, נכון? שצריך את זה בשביל ההקלטה? אה, בשביל ההקלטה, אוקיי.
בסדר גמור, אז שוב בוקר טוב, אני שמח להנחות את הפאנל הראשון, ואנחנו לא נקדיש זמן מיותר, אז אני כבר אציג את הדוברת הראשונה שלנו, פרופסור איילת הראל, היא פרופסור למדעי המדינה, מכהנת כמשנה לדיקן של הפקולטה למדעי הרוח והחברה, ופרופסור מן המניין בתוכנית לניהול ויישוב סכסוכים, ובמחלקה לפוליטיקה וממשל באוניברסיטת בן גוריון בנגב. מחקריה נמצאים בנקודת התפר בין מדע המדינה, מגדר ולימודי קונפליקט, ובאופן ספציפי מחקריה מתמקדים בלימודי ביטחון ביקורתיים וכן בחקר נשים במצבי קונפליקט. פרופסור הראל זכתה במספר פרסי הצטיינות על פועלה ומחקריה, בין היתר זוכת פרס החוקרת הצעירה המצטיינת מטעם האגודה הבינלאומית ללימודי ישראל לשנת 2018. ב-2020 היא זכתה במאמר מצטיין מטעם אגודת חוקרי צבא וחברה, והספר האחרון שלה, Breaking the Binaries in Security Studies, פורסם בהוצאת אוקספורד ביחד עם פרופסור דפנה תקוע, זכה בפרס הספר המצטיין לשנת 2020 מטעם האגודה הבינלאומית ארגומס. ב-2021 זכתה בפרס מרצה מעוררת השראה באוניברסיטת בן גוריון, והראל היא אימא לשלושה, אקטיביסטית ותושבת הנגב. כותרת המאמר וההרצאה שהיא תדבר עליה, חדר משלה בצבא ההגנה לישראל, נשים תומכות לחימה בחדרי מלחמה קדמיים. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור טל ניצן, תודה רבה לכל הקולגות, המארגנות והמארגנים מבן גוריון הרחוקה בבאר שבע, שחטפה הרבה מאוד בשביעי לעשירי, יש לנו הרבה מאוד שיתופי פעולה עם האוניברסיטה העברית בכל מיני רבדים, אז זה תמיד מרגש ומיוחד להיות כאן. אז התבקשנו בעצם להציג פרספקטיבות שונות לגבי השביעי לעשירי, ומה שאני יכולה לומר בהקשר הזה, שלמעשה מה שאני אציג היום אלה הם פרסומים שפרסמתי לפני 3 שנים ושנתיים, פרויקטים נרחבים לגבי התפקיד של נשים בחמ"לים, נשים בחדרי מלחמה. ובעצם העובדה שזה כל כך חשוב, התפקיד הזה כל כך חשוב, המיצוב של נשים בתפקיד הזה כל כך חשוב, ומה שהן עושות כל כך חשוב, היה לי כל כך ברור במשך שנים, והתעסקתי עם זה לא מעט, ובאקדמיה, כמו שבאקדמיה, פרסמתי על זה לא מעט, גם במאמרים שכתבתי לבד, גם בספר שכתבתי עם פרופסור דפנת קוע שיושבת פה, ועברתי הלאה. כלומר, עברתי לפרויקט הבא, נכון? כלומר, זה מה שאנחנו עושות, אנחנו יודעות לכתוב מאמרים וספרים ומחקרים, ואז הגיע השביל העשירי. והגיע השביל העשירי בבוקר, אפילו בצהריים, וכבר בצהריים אמרו, מה, תצפיתניות, הם לא ראו, ואיך הם פספסו, ואיך הם פישלו, ומה קרה. זה היה לי ברור כשמש נוצץ יותר מכל דבר, מכל יהלום שאפשר לחשוב עליו, שזה פשוט לא נכון. היה כאן כישלון שהוא גדול בקנה מידה, באמת היסטורי, ושאנשים עשו כמיטב יכולתן בתפקידם. ומה שאני חושבת שחשוב לקחת מהדיון הזה, זה כמה היבטים מעניינים לגבי האופן שבו נשים משתלבות בצבא, והדיון הזה שבעצם הוא פועל יוצא ממחקר ארוך שנים, גורם לנו לחשוב על סוגיות של ביטחון, חוסר ביטחון, מגדר והגנה, מי מגן על מי, מה נשים מסוגלות או לא מסוגלות לעשות, ושאלות שכאלה, כאשר במלחמה הנוכחית הולכים ומתבהרים פרטים בנוגע לתפקודן, מיצובן וגורלן של נשים שמשרתות בחדרי מלחמה, כך שמרבית הנקודות שאני אציג היום הם בעצם נכתבו במאמרים שלי לפני שנים,
ואני אתייחס בהמשך לפרויקט תיעוד נרחב שאני בעצם התחלתי כבר בנובמבר יחד עם סוביונה רוטלוי ושיר דפנת כהן לתעד את כל מה שמתרחש אצל נשים בחדרי מלחמה. לצערנו הרב חלק מהעדויות נשרפו תרתי משמע, ואנחנו מדברות עם הורים שכולים, אנחנו מדברות עם נשים שביצעו את התפקידים האלה בעבר, אנחנו מדברות עם גברים בתפקידים בכירים, אנחנו מדברות עם כל מי שאוכל לדבר איתנו למעשה, ואני מניחה שהדוח שלנו יתפרסם מתי שוועדת החקירה של הצבא תתפרסם, ואני מניחה שהתוצאות יהיו שונות. אז מה שאני רוצה באמת להציג בפניכם היום, זה העובדה שזה חמל נחל עוז בסיור שביצענו בדצמבר. אנחנו צריכים לשאול הרבה מאוד שאלות בעקבות השביעי לעשירי, ואני חושבת שחלק מהנושא שהרבה מאוד מדברים על חוסן והרבה מאוד מדברים על ביחד לנצח והרבה מאוד מדברים על מה אנחנו אמורים ולא אמורים לעשות בשלב של מלחמה בשביל לא לפגוע במורל ולא לפגוע וכולי וכולי, אחד הדברים הכי משמעותיים שצריך לעשות זה להפיק לקחים. להפיק לקחים גם ברמה אסטרטגית וגם ברמה אקדמית. מה התפקיד שלנו לעשות, אני לפעמים מכה על חטא, למה לא הלכתי עם המחקר הזה יותר רחוק, למה לא עסקתי בלפרסם את עצמי ולרוץ בכל מיני פורומים, ולהיות בטלוויזיה ולהיות בצבא, אני לא רדפת תקשורת, אני לא רצתי לדבר על זה במקומות אחרים, אני אומרת, אולי אם היה קצת יותר הד על הנושא הזה בעבר, אולי זה היה משפיע, אני לא יודעת, אבל זה מעלה תהיות לגבינו כחוקרות וחוקרים, והתפקיד שלנו והאימפקט החברתי שאנחנו יוצרים ויוצרות. זה ככה שאלה שאני זורקת לחלל האוויר. עכשיו אני רק אחזיר אותנו עשור אחורה, מספר חודשים לפני מבצע צוק איתן, בקיץ 2014 בעזה, הוענקו צל"שים ומכתבי הערכה ל-50 ומשהו לוחמים ותומכות לחימה, שהפגינו אומץ יוצא דופן במהלך המבצע. עכשיו מה שמעניין בשבילנו זה לא שרק 4 מתוך ה-50 ומשהו קיבלו את אותו הערכה, אלא הצידוקים לפרסים. הגברים פועלם תואר בפרוטרוט, מה הם עשו ושהם היו אקטיביים וגיבורים וכולי וכולי וכולי, והנשים, שתי נשים ששירתו בחדרי מלחמה קדמיים בגזרת עזה, קיבלו אות הערכה על כך שהם זיהו מחבלים ולא איבדו את עשתונותיהם. חברות וחברים, עכשיו, מה מעניין בדיון הזה? האם ההנחה היא שנשים אמורות לאבד את השתונותיהן כשהן רואות מחבלים? האם אישה צעירה שהתאמנה במשך חודשים לצפות במוניטור שלה, לזהות סכנות ודברים לא סדירים, לדווח עליהם מיידית ולפעול בכמה רמות מול מודיעין, מול לקוחות בשטח ומול המפקדים שלה בחיל האיסוף, האם היא אמורה להיכנס להיסטריה? לא. היא מבצעת את מה שהיא צריכה ביסודיות ובמקצוענות, וכמובן אחרי פנייה של גופים פמיניסטיים שונים, שינו את הצידוק, העבירו את לא יודע את השתונותיה לקור רוח וכולי, אבל זה כן שואל שאלה חשובה, איך אנחנו מעריכים את התפקוד של נשים בשטח, וכאן אנחנו מדברים לא על לוחמות פרסה, אלא על תומכות לחימה שקיבלו תפקיד מאוד מאוד ספציפי בהקשר הזה. אז באופן כללי תפיסות פמיניסטיות שואלות שאלות על נושאים שהם לא מדוברים, הם נחשבים לכאורה לא חשובים, הם לכאורה נחשבים שוליים, ובעצם מה שאנחנו עושות במחקר, אנחנו שואלות את השאלות האלה בשביל לברר וללמוד ידע חדש על ביטחון, על הגנה וגם על חוסר ביטחון. כמובן שנשים הן לא מקשה אחת, חוויות של נשים הן שונות מאוד, ולכן הנשים בחמלים הן פועלות בדרך שונה. אני במאמרים הספציפיים האלה לגבי אנשים תומכות לחימה בחמלים התייחסתי בעצם על התפקיד שלנו כחוקרים לנסות להתבונן באופן שונה על מושגים כגון הגנה וביטחון באמצעות הנרטיבים הללו. עכשיו אני מנסה על ידי ההתבוננות עם הנושא של הגנה, תמה מרכזית בלימודי ביטחון, ואנחנו רגילים באופן מסורתי לשמוע על גברים שמגנים על נשים בספרות ובאופן כללי על נשים וילדים,
הרי שההצבה של נשים בתוך חדרי מלחמה, והן לא לוחמות, הן תומכות לחימה, מציבה אותם בתפקיד של מגנות. הן מגנות על העורף, הן מגנות על הנשים והגברים הלוחמים בתוך שדה הקרב, והתפקיד שלהם הוא להגן. זה התפקיד המרכזי שלהם. הם מזהים את האיום, מזהות אותו ומדווחות עליו ופועלות על מנת להגן על החברה. עכשיו, אני אולי אדלג קצת כי אני לא בטוחה כמה זמן. יוני, אני אצטרך באיזשהו שלב שתאותת לי. אוקיי. אז בלחימה המודרנית, החדר מלחמה הוא בעצם מרכז פיקוד, הוא מרכז תאום לפעילויות צבאיות, ואני מניחה שכולנו זוכרים את הסיטואציה הזו, אולי כולנו מעל גיל מסוים, שאנחנו בעצם ראינו את הפיקוד האמריקאי יושב בחדר המלחמה מרוחק בוושינגטון די-סי, מתבוננים במסך פלזמה ענק ורואים את יחידות העילית תופסים ומחסלים את בן לאדן. המחקרים שלי לא עוסקים בחדרי מלחמה מרוחקים כאלה, אלא אך ורק בחדרי מלחמה על הגבול, שהן מרוחקות למעשה כ-800 מטר או קילומטר מאזור לחימה, מאזור האויב. ובעצם הנושא של נשים בחמ"לים הוא ייחודי בצבא הישראלי, בהקשר שגם האויבים של ישראל הם על הגדרות. זאת אומרת, אנחנו לא כמו אמריקאים שהאויבים שלהם, המדומיינים או הממשיים, נמצאים עשרות אלפי קילומטר במרחק. והעובדה שחדרי המלחמה הללו מנוהלים ומתופעלים על ידי נשים. אז אני לא אכנס יותר מדי למערך המחקר שבוצע כאן, אלא אני רוצה באמת להתייחס לנרטיבים המרכזיים בשביל להסביר את החוויות שאותרו במחקר. רונית מספרת, בהתחלה שמו שם בחמל בנים, בין אישים, אבל אחרי שראו שלחיילים בנים אין באמת סבלנות לשבת בחמל ולעשות עבודת תצפית כמו שצריך, ונהיגה בקרבן, זה כלי רכב בלתי מאויש, אין להם הרבה סבלנות, אז הביאו בנות. אחרי שנה בתפקיד יצאתי לכניסה וחזרתי לאותו מקום והייתי שם וכולי. רונית מספרת איך היא תפעלה רכבים בלתי מאוישים, והייתה זו שכתבה את כל תורת הלחימה והייתה אמונה על התפקיד הזה. נרטיבים נוספים היו של, למשל, מיכל, סמנת מבצעים שאומרת, נגיד סיטואציה שאני יודעת שלוחמים לא ראו מחבלים שמתקרבים אליהם, אבל כן, התצפיתנית ראתה, ואתה צריך לומר להם פתאום, כאילו ללכת אחורה, ואתה מכיר כל חייל וחייל שנמצא שם. ובדיוק אמא של אחד החיילים התקשרה שעה לפני, לשאול איפה הוא ולמה הוא לא מתקשר הביתה כבר יומיים. כאילו אתה חווה הכל מכל כיוון, וכאילו לא יודעת ברמות שקשה לתאר בבן אדם. אז כמובן שעל השימוש בלשון זכר גוף שני, כתבתי יחד עם שיר מאמר אחר, אנחנו יכולים לדבר על זה, אבל אני רוצה באמת להיכנס לעדויות ולנרטיבים של מה אפשר ללמוד מהחוויות של נשים בחדר מלחמה. אז במאמר הספציפי הזה התמקדתי בשני נרטיבים מרכזיים, האחד מתאר כיצד אותם נשים חוות מלחמה, והאחר מדבר כיצד הן עושות מלחמה. הן חלק בלתי נפרד מהלחימה. אז בואו נתחיל עם האופן שבו הן מתארות מה זה אומר להיות בתוך מלחמה. המפגש הראשון עם אזעקות וטילים דורש ממך שתתעשתי מהר ותבצעי את התפקיד שלך הכי טוב שאת יכולה. אפילו אם את מתה מפחד, היה בום חזק, את רואה זיקוקים מעל הראש שלך, את חייבת להמשיך לתפקד כרגיל, לנהל את המבצע כאילו כלום לא קרה. יש 6 או 7 סמלי מבצעים בנים תחת פיקודי, יש בזה הרבה סיפוק, את נהיית מקצוענית ומומחית, שרתתי בסביבה מאוד גברית, הייתי כמה מטרים מהגבול, הרבה טילים והרבה חדירות. שירי ממשיכה ואומרת כמה שזה מורכב ולא ברור מאליו שנשים עושות את זה. בנרטיבים הללו אפשר לראות איך הן בטוחות בכישורים שהן רכשו במהלך הלחימה, במהלך הצבא, לרכיבים הוויזואליים, החזותיים, איך הן רואות את המלחמה מתרחשת, הן רואות את החברים שלהן נהרגים, הן רואות את השערות שיוצאות מהנחיריים של הטרוריסטים מבעד למצלמה, הן רואות הכל, הן מכירות הכל, הן מכירות כל אבן, כל שיח, כל גרגר חול. הן מקצועניות. הדבר הבא, מעבר לאותה נקודה של החוויה והתפקוד,
באמת הראייה, וטל הזהירה, עם דברים קשים, אני חתכתי כאן את החלק הארי של התיאורים של מוות ופציעה, הם בפירוש רואות כל מה שקשור לטראומה מקרב מגיע בצורה מאוד מאוד ויזואלית דרך המסך. הם רואות הכל, הם רואות אפילו יותר ממה שהחיילים רואים, כי יש להם שדה ראייה מאוד מאוד רחב בהקשר הזה. עכשיו, מעבר לזה, אולי אני אדלג עם הקטסטרופה הזו, היה לנו מספיק קטסטרופה השנה, אז כאן היא רואה איך מפנים גופות. אנחנו יכולים לעבור בהקשר של מעבר לחוויה של המלחמה והשותפות שלהם בחוויה של המלחמה, איך הן עצמן שותפות פעילות, גם בהגנה וגם בפגיעה בצד השני. יש לנו הרבה מאוד עדויות על הסוגיה הזו. אז תמרה מתארת את זה כך, יש את אלה שהם בשדה הקרב ויש את אלה שנמצאים מאחורי הקלעים. אני מרגישה שעשיתי דברים, אבל זה תמיד היה מאחורי הקלעים. סמלות המבצעים והתצפיתניות נמצאות מאחורי הקלעים והלוחמים נמצאים בחזית, אבל הלוחמים לא יכולים לתפקד בלעדינו, צוות החמ"ל. אם אין גיבוי וסיוע, יהיה בלגן. את מדעדפת את התקריות, את רואה מה קורה, את מעבירה הנחיות לשטח. לאורך כל הנרטיבים, ואני אין לי זמן להיכנס לכל, אבל יש לנו גם בכל הגזרות השונות כמה הן גאות בעצמם, הן גאות שהן מנעו את התקריות האלימות, הן גאות שהן הצליחו בעצם להגן גם על העורף, גם על היישובים וגם על החיילים בפנים. הן מתארות מצבים שהמגד והסמח"ט נכנסים ושואלים לעצתם, איפה לדעתך אני צריך לשים את הכוחות? מה לדעתך המיקום הכי מוצלח לכל אחד מהכוחות? היא מצביעה לנו, הראיתי על המפה איפה צריך למקם כל כוח, והוא הקשיב והוא הגיבה לי והוא הקשיב לי והוא עשה את מה שאני הצעתי לו לעשות. וזאת תחושה שאישה בצבא לא תמיד מרגישה. וזאת נקודה מאוד מאוד מעניינת. ולצד הנקודה הזו שהיו מפקדים שנכנסו ושאלו לעצתם והעריכו את תפקודם, היה בעצם גם עדויות על כך שהרבה פעמים לא הקשיבו להם. זה בא לידי ביטוי, אתם ודאי זוכרים וזוכרות את כל עניין המנהרות, שבעבר זה היה הפתעה, כן? ואותם נשים אמרו, תשמעו, אני שומעת טוק טוק מתחת, אמרו להם, לא, זה חתולות, זה פה וזה שם, וביטלו את דעתם. זאת אומרת, לצד התיאור שלקחו את העצות שלהם ולקחו את ההמלצות שלהם ברצינות ויישמו אותם בשטח, יש גם עדויות על כך שהן היו מתוסכלות כאשר לא הקשיבו להם. אז כשאני מתייחסת אל הסוגיה הזו בהקשר הזה, ואנחנו רואים גם בהקשר של החמ"ל הוא המקום הכי מוגן, זה משהו שחזר על עצמו בעצם ברעיונות מ-2012, איזושהי מין תפיסה כזאת שקצת הזכירה לי את אפרים קישון, הוא בטח היה אומר על זה משהו, על תרבות הסמוך, בכלל אפרים קישון חסר פה עכשיו קצת אחרי המלחמה, ואנחנו יודעים שהסוגיה הזו של ביטחון וחוסר ביטחון, ומי מקשיב ולא מקשיב, התרבות של הסמוך והאופן שבו מקומות לא היו לגמרי ממוגנים, חוזרים על עצמם כבר במהלך העשור האחרון. אני אתן דווקא למרואיינות שלנו לתת את הסיכום של ההקשר הזה. מיכל אומרת כך, שרתתי את כל שירותי הצבאי בגבול, בהתחלה בתור סמבצית, אחר כך בתור קמבצית. השנתיים האלה הרגישו כמו חיים שלמים. תקופות אינטנסיביות מאוד, את נשארת בבסיס, את מבלה שעות רבות בחמ"ל, זה מגיע למצב שאת מכירה כל אבן, כל אזור מת, כל תקרית שמתרחשת באזור שלך הופכת להיות חלק ממך, כל דבר נהיה אישי, כל שגיאה, כל מה שהיה יכול לעשות אחרת, כל חייל שנהרג, כל הצלחה, כל תקרית מוצלחת או מניעה של תקרית, הכל נהיה חלק ממך. עכשיו, הנושא של עשיית מלחמה והגנה הוא דרמטי בתפקוד שלהם. וגם היום, אני לא מביאה כאן את כל הממצאים מהתחקיר שאנחנו מבצעות היום ואת המחקר שאנחנו מבצעות היום, אבל אני יכולה להגיד שאותם נשים חזקות ומיומנות שאנחנו מראיינות, בטוחות בעצמם, אוהבות את התפקיד שלהם, חושבות שהם עשו את הדבר הכי טוב שיכול להיות, את הדבר הכי מעניין שיכול להיות, הם ייצאו את היכולות שלהם. הפער כאן כיום הוא בעצם מצביע על שני תהליכים שחשוב לשים עליהם את הדעת. אחד, העובדה שבאחד מתוך חמישה חמ"לים שממוקמים בגזרת עזה,
לא הגנו על הנשים עצמם. הנשים הללו הן לא לוחמות, הן מיומנות, הן מקצועניות, הן אדירות, אבל הן לא לוחמות, זה לא התפקיד שלהן, הן בלי נשק, הן לא מוגנות, הן חשופות לחלוטין. והנושא הזה, אני לא רוצה גם לעשות הכללות ולהגיד, הפקירו את כל התצפיתים, לא! בחמל אחד מתוך החמישה, בנחל עוז, הפקירו אותם למות. הפקירו גם את היישובים למות. אנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון ולשים את זה בפרספקטיבה ולחקור את זה ולהבין את זה ולדון בסוגיה של אחריות. מי אחראי? זאת נקודה אחת שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. נקודה שנייה שאנחנו צריכים לקחת בחשבון היא הסוגיה של ההתראות. אם לאורך השנים נשים בתפקיד הזה היו לרוב או על פי רוב מהנתונים ששמענו, מהנרטיבים שראיינו, שהקשיבו להם, לקחו ברצינות חלק ארי ממה שהם ציינו כאן. מה קרה בדרך שכיום יש לנו עדויות שאומרות ווואטסאפים ודיונים וכולי, שהיו התראות מצד אותן תצפיתניות שראו שדברים זזים ודברים משתנים ודברים אחרים? מה קרה עם המידע הזה בדרך? מה קרה עם המידע הזה אצל הכוחות בשטח, אצל החירניקים בשטח, מה קרה עם זה אצל מודיעין וכולי, והחוליה הזו זו חוליה שהיא חלק מהכשל המרכזי שהיה בשביעי לעשירי, וזה דבר שחשוב מאוד לחקור את זה עד תום. והעובדה שלא הקשיבו זה לא רק בגלל שהם היו נשים, מכיוון שהיו גם בלונאים, תצפיתנים, גברים שלא הקשיבו גם להם. ואנחנו צריכים לקחת גם את זה בחשבון. מה אנחנו עושים שאנחנו לא שומעים דברים שאנחנו לא רוצים לדעת שהם קורים? עכשיו, אנחנו יודעים שזה קורה לנו בשטח, בחיים האזרחיים, אבל בצבא, במדינת ישראל החזקה, לכאורה, זה דבר שהוא מאוד מאוד מורכב וצריך לשים עליו את הדעת. אז הדיון הזה של מי מגן על מי, האם הנשים מגנות על הגברים, האם הנשים מגנות על העורף, האם נותנים להם את הקרדיט הראוי על העבודה החשובה שהן מבצעות, על כך שהן חוליה בלתי נפרדת מההגנה על דרום הארץ ועל צפונה וכולי וכולי, זאת שאלה שאנחנו צריכות לשאול. אז עם הנקודה הזו אני רק אסיים ואומר שבעצם התבוננות פמיניסטית ביקורתית על מלחמה ועל החוויות של המלחמה, הייתי מאוד מאוד רוצה לעשות את זה בתיאוריה ולכתוב מאמרים תיאורטיים כפי שעשיתי לאורך השנים, ולא להידרש לאסונות איומים כאלה בשביל לחזור ולדוש במאמרים ובחשיבות של התפקוד של אותם נשים בסיטואציות הללו. אז תודה רבה על ההקשבה ועל הארגון, אני מאוד מודה לך. תודה. אוקיי, אז אנחנו חישקל ממשיכים. אז אני שמח להזמין לכאן לפאנל את תת-אלוף במילואים איתי ברון ואת שירה ברביבאי שחם. אז אני אציג את שניהם בקצרה. תת-אלוף ברון היה בין השנים 2011 ל-2015 ראש חטיבת המחקר באמ"ן אגף המודיעין. לאחר שחרורו היה מספר שנים סגן ראש המכון למחקרי ביטחון לאומי, INSS בקיצור. איתי פרסם שורה של מאמרים בנושאי מודיעין וביטחון לאומי. מהדורה מעודכנת של ספרו על המחקר המודיעיני התפרסמה בשנת 2021. כיום איתי מלמד קורסים על מודיעין, ביטחון לאומי וכוח אווירי באוניברסיטאות תל אביב, חיפה ורייכמן. לאחרונה, בחודשים אפריל ומאי 2024, נקרא שוב למלא את מקום ראש חטיבת המחקר עקב פרישת ראש החטיבה הקודם ועד למינוי ראש חטיבה קבוע. שירה ברביבאי שחם היא דוקטורנטית בחוג למגדר ובתחום נשים, שלום וביטחון באוניברסיטת בן גוריון. מזרחנית וחוקרת ביטחון לאומי ואת המרחב הישראלי-פלסטיני שנים רבות. כן היא חברה במכון לחקר המתודולוגיה של המודיעין. שירה כותבת טור ביטחוני, הביטחוניסטית, המכיל פרספקטיבה פמיניסטית באתר פוליטיקלי קורט, וחברה בקולקטיב המחקר נשים ומלחמה, החוקרת האלימות המינית בשבעה באוקטובר. המאמר אותו הם יציגו, צוללות בוואדי, מדוע הופתענו מהאלימות המינית בשבעה באוקטובר. זה מה שלך. אני מוטב כפתה. כן.
בוקר טוב. בוקר טוב, תודה על ההזמנה. אנחנו נדבר בתורות. אני אגיד כמה מילים על ההקשר, ואז שירה תרחיב, ואז אני אנסה להגיד כמה מילים לסיכום. אנחנו עוסקים בהפתעות, והפתעות הן כמובן עניין טרגי, אבל הן גם עניין מרתק, כי הפתעות חושפות איזושהי נקודת עיוורון, והניסיון לברר ממה נובעת נקודת העיוורון יכול ללמד אותנו משהו על עצמנו. האלימות המינית בשבעה באוקטובר הייתה הפתעה שעונה להגדרה של מה זה הפתעה. הפתעה בדרך כלל מוגדרת כפער בין המציאות כפי שאנחנו מדמיינים אותה למציאות כפי שהיא בפועל. הפער הזה תופס אותנו לא מוכנים ומעורר תגובה רגשית מיוחדת. אז שלושת היסודות האלה נמצאים באלימות המינית של השבעה באוקטובר, כנראה גם בציבור הרחב, גם במערכת הביטחון וגם אצל מקבלי ההחלטות בדרג הבכיר. אנחנו בכניסה לנושא הזה דוחים הסבר אפשרי לתופעה הזאת, והוא ההסבר שחזרו אליו גם בישראל אחרי השבעה באוקטובר, ההסבר של ברבור שחור, ההסבר של נסים טלב, שבעצם מתאר הפתעות כעניין אקראי קיצוני שלא ניתן לצפות אותו, ואפשר בעצם להסביר אותו רק בדיעבד. אנחנו לא חושבים כך. האלימות המינית בשבעה באוקטובר לא הייתה ברבור שחור, היא הייתה משהו שהיה אפשר לחשוב עליו ואולי גם לצפות אותו. זה כי קודם כל ולפני הכל, ותכף שירה תרחיב על זה, אלימות מינית היא תופעה מוכרת בסכסוכים מזוינים בעולם. והדבר השני, היא הייתה חלק מהאכזריות שהיה חלק מרעיון המתקפה המתוכנן של חמאס. אז במובן הזה, אנחנו חושבים שזאת הפתעה מהסוג שבדרך כלל מסווג כהפתעה בסיסית, או הפתעה שניתן להתמודד איתה, לא כזאת שלא ניתן להתמודד. יש בה משהו ייחודי, ומכאן גם הכותרת של ההרצאה, צוללות בוואדי, זה מושג צהלי, המקביל הלועזי שלו, when, fly, when pigs fly, כלומר משהו שלא יכול לקרות. צוללות לא יכולות להיות בוואדי, אז האלימות המינית בתודעתנו הייתה הדבר שלא יכול לקרות. אז שאלת המחקר שלנו היא בעצם למה הופתענו מהעניין הזה, מהאלימות המינית בשבעה באוקטובר. יש פה שני עניינים כשמדברים על הנושא הזה. האחד, האלימות המינית הרי חלק מהפתעה הרבה יותר רחבה, שהיא מתקפת הפתע של השבעה באוקטובר. אז אנחנו רואים אותה גם בהקשר הזה וגם כעניין אחר, שונה, שעומד בפני עצמו, ועוד רגע נסביר. ומה שאנחנו ננסה לעשות בחלק השני של ההרצאה זה לתת שלוש קבוצות של הסברים לשאלה למה הפתענו. הקבוצה הראשונה קשורה באופן יותר קונקרטי בעניין של אלימות מינית. הקבוצה השנייה היא יותר קרובה למה שאנחנו בדרך כלל קוראים קונספציה, זה מערכת הבנות שלנו בעיקר על האויב. והקבוצה השלישית שלפי דעתי המעניינת ביותר, והיא קשורה מאוד לכותרת של המושב הזה, ערעורים על תפיסת הביטחון, הקבוצה השלישית הזאת קשורה בהבנות שלנו על עצמנו. אוקיי, אז אני ארחיב מעט על הנושא של אלימות מינית בסכסוכים, וכמובן בתוך ההקשר שאנחנו מדברים עליו, בנושא של הפתעות. אני כן מקדימה ואומרת שאין פה תיאורים גרפיים של אלימות מינית, בסדר? אין פה לא תמונות ולא תיאורים, בעיקר ככה איזשהו overview של מאפיינים ושל מה שקורה בעולם בתוך ההקשר של ההגעה הביטחונית המודיעינית לשבעה באוקטובר. אז באופן כללי זה ככה אמירה כמובן מאוד כללית, אז אפשר לדבר על נושא של אלימות מינית בסכסוכים מזוינים מתוך חלוקה לשתי קבוצות זמנים, לשתי קבוצות של גישות, עם איזושהי נקודת תפנית שמגיעה בשנות ה-90 של המאה ה-20. למעשה אלימות מינית כטקטיקת לחימה, כפרקטיקה במלחמה, היא מהנשקים העתיקים ביותר, היא לא משהו כמובן חדש ולא של העת הזאת, והיא תועדה ונחקרה רבות. כן, כמובן צריך להגיד שבמאה ה-20, לאחר מלחמת העולם השנייה, החל גל של תיעוד של אלימות מינית
גם שבוצעה על ידי גופים שונים, לרוב במלחמת העולם השנייה על ידי צבאות מדינתיים, state actors, גם באירופה, גם ביפן ובסין, ולמעשה התפיסה לגביה בעצם הוגדרה כהשלכות בלתי נמנעות של מלחמה, השלכות מצערות, נזק אגבי, spoils of war, בסדר, כל המושגים האלה שאומרים, יש מלחמה, מלחמה זה רע, וזה חלק מהדברים שאנחנו צריכים לקבל, לשאת ולהבין. והגישה הזאת, למרות הרבה כמובן התפתחויות שאני לא עוברת עליהן, שלטה עד שנות ה-90 לערך. בשנות ה-90 התפתחה, ותכף נדבר בעקבות מלחמות האזרחים ביוגוסלביה ורואנדה, מלחמות אזרחים קשות, שבהן האלימות המינית גם הגיעה למימדים גדולים מאוד ומסיביים, אבל למעשה פיינחו אותה וניתחו אותה וחוו אותה כפרקטיקה וכנשק מלחמה. זאת אומרת, כפרקטיקה שמשרתת מטרות פוליטיות וצבאיות של הגוף שנוקט בה, אם הוא state actor, אם הוא non-state actor, כל סוג של קבוצה. ולמעשה גם לאחר שתי המלחמות האלה לראשונה בטריבונלים הבינלאומיים שהוקמו, אז היו תהליכים שלמים שגם הכירו בנושא של אלימות מינית כפשע מלחמה, כפשע נגד האנושות, וגם שפטו לראשונה פושעי מלחמה באבון אלימות מינית, מה שגם במלחמת העולם השנייה כשהנושא היה ידוע בנירנברג, זה לא קרה. ולכן באמת שנות ה-90 ולאחר מכן המשך בשנות ה-2000 מהוות איזושהי נקודת תפנית, ולמעשה גופי ידע של משפט בינלאומי, מדעי המדינה וכמובן גם מגדר וסכסוכים נמצאים בצורה מאוד מרכזית בתחום הזה. כן, ואני באמת בסוף ככה מתייחסת פה לנושא הזה של מהו סוג המחקר בנושא של אלימות מינית, מתוך התפיסה הזאת של ביטחון ושל האופן שבו מתנהלים סכסוכים, אז זה גם סיווג של אופן הסכסוך או סכסוכים שבהם אנחנו צפויים לראות יותר מקרים של אלימות מינית ואת התופעה הזאת, האם זה סכסוכים, האם זה יותר מלחמות אזרחים, האם זה סכסוכים אתניים, האם זה סכסוכים אסימטריים, האם זה בין צבאות, סוגי מניעים או מוטיבציות של המבצעים לביצוע האלימות המינית, זאת אומרת האם זה איזשהו מידע של לוחם ספציפי או האם זו מדיניות של קבוצה וארגון המשרתת מטרה כלשהי, מניעים אישיים או קבוצתיים, וכל זה בתוך סיווג של רפרטואר, במרכאות אני אומרת רפרטואר אלימות, זאת אומרת במקומות שבהם יש תצורות אלימות שהן מעבר למה שרואים במלחמה או שמה שהיינו מדמיינים בין צבאות נלחמים עם אמל"ח, מה שנקרא קונבנציונלי, באיזה רפרטואר של אלימות שנוקטת קבוצה מסוימת אנחנו צפויים לראות גם אלימות מינית מתוך המקום הזה, ואם היא באמת נובעת ממדיניות או ניצול הזדמנות בתוך ערפל קרב וכאוס. הדוגמה הזאת זה בעצם שקף שלקחתי מדוח של מזכ"ל האו"ם שיוצא כל שנה לגבי הפריסה או המקומות שבהם נראית אלימות מינית בכל שנה כזאת, זה ספציפית הדוח שיצא ממש לאחרונה מ-2023. מספר נקודות שאפשר לראות פה, אז כמובן בכתום זה המקומות שבהם יש ונראתה אלימות מינית, במהלך סכסוך ובשחור ואפור זה כל מיני שלבים של פוסט סכסוך, כשמסתכלים על אלימות מינית בעצם בטווח שהסכסוך או המלחמה עצמה וחמש שנים קדימה בשלב של הפוסט קונפליקט, ככה זה מסווג פה, שלוש עובדות מרכזיות שמעניינות פה, זה שבאמת ב-2023, זה השנה שבה גם מלחמת אוקטובר כמובן פרצה, נצפתה אלימות מינית בשימושה כנשק מלחמה ב-21 סכסוכים ואזורי קונפליקט, ב-95% מהמקרים יש פגיעה, נראתה פגיעה בנשים ונערות, ב-5% מהמקרים יש גם פגיעה בגברים, כמובן אלימות מינית היא לא חד מגדרית, מרבית המקרים בשנה החולפת היו בקונגו ובאתיופיה, ויש 50% עלייה של מקרים בשנה האחרונה לעומת שנים קודמות, זאת אומרת שאם אני שמה את השקף הזה בקונטקסט שלנו, אז אנחנו מסתכלים על תרחישי איום ועל איום מזירה או על איום מיריב, הדבר הזה בעצם מעיד על זה שבשנת 23, בזמן בו מלחמת אוקטובר, השבעה באוקטובר פרצה, יש עלייה של 50% במקרים. ורוב המבצעים, 81% מהמקרים, הם non-state actors, ארגונים תת-מדינתיים וארגוני טרור. ושוב אני רגע לוקחת אותנו לתרחיש איום, זאת אומרת אנשים שבעצם אמונים על כתיבת תרחישי איום, על מה האיום שנשקף מאיזו זירה, איך אני מגדירה אותו, למעשה יש פה נתונים רבים. מבחינת השבעה באוקטובר זה ככה מאוד מאוד בכלליות,
אז בשבעה באוקטובר, ביום המתקפה, שהוא כמובן עד שלושה ימים ערך, בסדר, עד שבעצם קרבות הבלימה בגדול, בלמו את, את רוב הטרוריסטים שנכנסו, אז יש, ניכרים שם דפוסים שבעצם ננקטו על ידי התוקפים, זה קרה במקומות שונים, במיקומים שונים, בסוגים שונים של, זאת אומרת, בין יישוב ממוסד לבין מסיבת הנובה, בדרכים לעומת בתים, בסדר? ראינו את זה במספר מקומות. זה קרה גם בשלבים של איסוף בני ערובה ואזרחים, עדויות שנראו ופורסמו כמובן בציבור, וגם במהלך וכחלק ממתקפת הטרור ומסע ההרג, זאת אומרת, היו פה מספר דפוסים. צריך להגיד על, על השבעה באוקטובר, גם ביחס לשקף הקודם, שהאלימות, היקף האלימות המינית קטן, זאת אומרת, מספר המקרים קטן יחסית למקרים אחרים בעולם. אני מציינת את זה, גם ביחס למקרים שהם כרגע ongoing, נגיד אוקראינה ואתיופיה, שהם מרכזיים כרגע. אני מציינת את זה בגלל שזה משמעותי, כי לעתים אפשר לחשוב שאם ההיקף מעיד על דפוס או מעיד על, על מדיניות או היעדר מדיניות, ופה צריך להגיד שבמחקר ניכר שאין קשר כזה, היקף לא מעיד, היקף קטן לא מעיד על היעדר מדיניות, היקף גדול של אלימות מינית לא מעיד על מדיניות סדורה בהכרח, וזה משהו ככה נקודה שמאוד חשוב להבהיר אותה, ובהחלט ב, יש הרבה מאוד מקרים בעולם שבהם נראית שהאלימות המינית היא אפילו לא חייבת להיות חלק מכל הרצף של המלחמה, אלא ממש ספייק כזה, איזושהי קפיצה בתוך סכסוך או מלחמה, וכמובן שהיא נראית יותר לצד צורות אחרות של אלימות נגד אזרחים, זה מתקשר לתהליך נוסף שקורה בסכסוכים אסימטריים ובטח בתהליכים של ארגוני טרור, שבהם יש תרגות רב יותר של אזרחים, ולאחר מכן, כמו שדיברנו, איזשהו רפרטואר אלימות שהוא משתנה ביחס לקבוצה הספציפית ולסכסוך הספציפי. ועוד נקודה שנראית מעט משמעותית, שגם כשמגיעים לאיזשהו רפרטואר כזה של אלימות, שהוא אפשר להסתפק למעשה בנטרול איום ולהתקדם אל מול המטרה הפוליטית, לא חייבים להתעכב על, על צורות שונות של אלימות, אבל כשהן כן כבר נראות, אז צריך להגיד שלעיתים זה גם קשור לפומביות, למשמעות הזאת של לעשות איזשהו פבליסיטי, וגם פה כמובן שבשבעה באוקטובר באופן, אפשר להגיד חסר תקדים, ראינו לייב סטרימינג של מתקפת טרור, של מתקפה צבאית מתוזמנת וערוכה היטב, ולמשמעות של פומביות, וזה גם, זה נראה בממש הנחיות שניתנו לאנשי חמאס, משמעות רבה ומפקדים שקיבלו על עצמם את הנושא של התיעוד הדיגיטלי, וזה ממש בעצמו היה רכיב בלחימה ובמתקפה. כן, אני ממש מסיימת. ממש שקף אחרון, אז נקודה אחרונה זה שבעצם לאורך שנות הסכסוך הישראלי-פלסטיני, צריך להגיד שבתוך סקירה של מגוון סכסוכים וסכסוכים אתניים, עלתה, אני לא תהיה, אבל אולי ציון של הנושא שבסכסוך הישראלי-פלסטיני לא נראתה אלימות מינית בסכסוכים כפי שנראו בסכסוכים אחרים. אני חושבת שזאת כן נקודה מעניינת, כי למעשה עד השבעה באוקטובר, בחלק מהמחקר, יש גם כמובן מאמר מאוד מפורסם של אליזבת ווד שנקרא When Rape is Rare, מתי הוא נעדר או מתי הוא לא נמצא, ובאמת הסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא מופיע כמקום שבו לא נמצא, לא נמצא אלימות מינית. תודה. אז למה הופתענו? אנחנו, לשאלה למה הופתענו, מציעים שלוש קבוצות של הסברים. קבוצת ההסברים הראשונה היא קבוצת הסברים יחסית מקובלת, בסופו של דבר היא דומה מאוד למה שהאימא הגדולה של ספרות ההפתעה, של אותה ספרות אקדמית שעוסקת בתופעת ההפתעה, רוברטה וולשטטר, במחקר שלה על פרל הרבור, תיארה כאותה נטייה להיצמד למה שמוכר, למה שמצופה ולמה שרצוי. ולקבוצת ההסברים הזאת, שהכותרת שלה אצלנו היא היעדר ידע או הרחקת ידע על התחום הזה של אלימות מינית בסכסוכים, אפשר לכלול את הקושי לחשוב על מה שקורה בפעם הראשונה, דברים שלא קרו בעבר או לא קרו כבר הרבה מאוד זמן, את היעדר התעניינות במה שמקורה, במה שקורה במקומות רחוקים. הנה זו תפיסה שאנחנו שונים ולסכסוכים שקורים במקומות אחרים בעולם אין באמת רלוונטיות למה שקורה אצלנו, וגם אוסף של הטיות ונקודות עיוורון שקשורות
בצורה שבה אנחנו מתבוננים במציאות, נקודת מבט שהיא גברית יותר וכל מיני מעצורים רגשיים לדבר על הנושא הזה. אז זאת קבוצת ההסברים הראשונה, והיא כמובן תקפה והיא ללא ספק הייתה גם רלוונטית באירוע הזה. קבוצת ההסברים השנייה היא, כמו שאמרתי קודם, קרובה למה שאנחנו בדרך כלל קוראים קונספציה. כאן אנחנו מתייחסים לפערים בהבנות שהיו לנו כנראה על האויב ועל המאפיינים של האימות. פה אנחנו מדגישים שתי נקודות. הנקודה הראשונה קשורה בעצם ברעיון המתקפה. מה המתקפה הזאת הייתה אמורה להשיג? פה אנחנו נשתמש במושג שטבע נסראללה, מנהיג חיזבאללה, בנאום שלו מנובמבר, נובמבר 2023, כשהוא מסביר מה בעצם קרה בשבעה באוקטובר, הוא אומר, חמאס רצתה לייצר רעידת אדמה. רצתה לייצר רעידת אדמה פוליטית, חברתית, כלכלית, מסוגים שונים בישראל, במערכת האזורית, במערכת הבינלאומית, וכשחושבים על הרעיון הזה של רעידת האדמה, אז לדברים ששירה תיארה קודם, לאלימות המינית המשודרת לייב, לאכזריות, יש הקשר ברור לעניין הזה של רעידת אדמה, וכנראה גם להקשר של שבירת קהילות כמרכיב ברעיון המתקפה של חמאס. לקבוצה הזאת אנחנו משייכים עוד עניין, והוא קשור במושג הגבול, שכנראה שימש אצלנו לאיזשהו בידול בין צבא הטרור של חמאס לצבא שלנו, והקשה להבין שהמערכת הזאת היא מערכת שהרבה יותר מחוברת ויש בה גם מאפיינים של אימות בין קהילות ומלחמת אזרחים, האזורים ששירה אמרה קודם שבהם הסבירות לאלימות מינית היא יותר גבוהה. ואנחנו חושבים שקבוצת ההסברים היותר מעניינת היא קבוצת ההסברים השלישית. וכאן אנחנו מדברים על הנחות יסוד שגויות שלנו על עצמנו. ואם צריך לתת כותרת בזמן המצומצם שיש לנו, כאן העניין הוא פערים ביכולת שלנו לדמיין חולשה, או פער ביכולת שלנו לדמיין אותנו נכבשים. עכשיו יש כל מיני דרכים לתאר את הדבר הזה, אני אשתמש, לא יודע כמה אנשים בקהל מכירים את הספר שהכריכה שלו מוצגת פה בצדו של השקף, אבל יש מספיק עדויות מאז השבעה באוקטובר שאנשים פחות או יותר בקבוצת הגיל של 60 ומעלה זוכרים את הספר הזה. זה ספר של היסטוריה אלטרנטיבית שהתפרסם ב-69, שלושה עיתונאים אמריקאים, והם מתארים שם היסטוריה אלטרנטיבית שבה הערבים הם עשו את מתקפת הפתע של החמישה ביוני 67, ישראל נכבשה, יש שם גם מופעים של אלימות מינית, ועולה השאלה למה בעצם מה שאפשר היה אולי לדמיין אותו בסוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, או מה שהשפיע על לא מעט אנשים בשנות ה-70, למה היה קשה אותו, לדמיין אותו ב-2023? ואני חושב שזה קשור בשתי התפתחויות, ובזה אנחנו נסיים, זה בעיקר חומר למחשבה. ההתפתחות האחת היא תחושת מסוגלות בצד השני, אצל האויבים שלנו, בעבר הייתה איזושהי נקודת זמן שהיא מאוחרת לשנות ה-60, אבל מוקדמת לעשורים האחרונים, שבה הם אכן יצאו מתוך הנחה שהיא לישראל יש עליונות צבאית טכנולוגית שאפשר להתמודד איתה, אבל הדרך של התמודדות איתה היא באמצעות פגיעה באיזושהי נקודות תורפה שיקזזו את העליונות הצבאית טכנולוגית של ישראל. במקביל התפתחה אצלנו איזושהי תחושת עליונות צבאית טכנולוגית שמאוד השפיעה על החשיבה הביטחונית. היא במובנים רבים יסוד מארגן של החשיבה הביטחונית הישראלית של השנים האחרונות. ועכשיו כשמחברים את תחושת העליונות הזאת עם התפתחותה של תחושת מסוגלות בצד השני, בעצם נוצר איזשהו פער שהקשה מאוד על היכולת שלנו לדמיין אותנו נכבשים, אותנו מובסים. אז אם צריך לסיים בכמה מילים ולהגיד איפה הקשר לערעורים, לכותרת של המושב הזה, לערעורים על תפיסת הביטחון, אז בעצם זאת איזושהי קריאה לחשיבה שתנסה להבין איך בעצם חושבים על תפיסת הביטחון
כשיש בה גם מרכיבים של חולשה ולא רק מרכיבים של עליונות על הצד השני. תודה. תודה רבה. אנחנו חיש קל עוברים לדוברת האחרונה לפאנל הזה, דוקטור יעל עשור. דוקטור עשור היא אנתרופולוגית שעוסקת באופן שבו אידיאלים אתיים משפיעים ומעצבים תהליכים חברתיים וסוגיות של עיצוב מדיניות. בעבודת הדוקטורט שלה, אותה כתבה באוניברסיטת קליפורניה בלוס אנג'לס, UCLA, עשור בחנה את תהליכי העבודה של ועדת סל התרופות בישראל. כיום עשור היא עמיתה בתוכנית עמיתי מרטין בובר באוניברסיטה העברית, וכן עמיתת בתר דוקטורט של הקרן הלאומית למדע. שם היא מובילה שלושה פרויקטים מחקריים. האחד על הטיות אתיות שעולות בניסיון ליישום מדד בריאות בינלאומי. השני על אימהות ותפיסת ביטחון בעיתות מלחמה, על כך נשמע מיד. והשלישי על פערי בריאות בין מזרח ומערב ירושלים. כותרת ההרצאה, אותה תפיסה דוקטור עשור, ביטחון לאומי כציר מחבר בין דאגה אימהית ומיליטריזם. ואני שיניתי את הכותרת. טוב, אני מרגישה שכמו שאומרים, ההרצאה הזאת תהיה בסגנון And now for something completely different. ואני אגיד שאני כן אקריא, כי אני רוצה לעמוד בזמנים, וכי זה חומר אישי ומורכב. אז אנחנו מתחילים. השעה 6:00 בערב, ואני רוחצת את הבנות שלי, בנות 4 ו-2. מחלון חדר הרחצה אפשר לשמוע את החזן בהר הרצל בפעולה. הקול שלו נהפך להיות לפסקול שלנו בימים האחרונים. בכל שעה יש הלוויה, מ-8:00 ועד 2:00. אני שומעת את כולן, וגם את כל ההספדים. לפס הקול הזה מצטרף גם רעש מטוסי הקרב שנשמעים מרחוק וצלילי בומים שמצטרפים אליהם מעת לעת. מסמנים שברגע הזה עוד בית מופגז בעזה. עוד אנשים מתו. לפעמים יש גם בומים חזקים יותר, מטילים שנשלחו אלינו מעזה. ואני במקלחת עם הבנות. הן מחייכות וצוחקות ומתעקשות שנמשיך ולשיר את עוד תראה, עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה, כי בזמן שאנחנו נתקענו על שמחת תורה, הן עדיין תקועות על ראש השנה. אני מתבוננת בהם ועולה מולי דמותה של תמר קדם סימן טוב, מקלחת את הילדים שלה, תמר שהיא וכל המשפחה שלה נרצחו באכזריות בשבעה באוקטובר. הבטן שלי כואבת. איך אני אוכל להגן על הבנות שלי מפני המציאות המדממת הזו? בתוך הכאב עולה גם הזעם. מי שביצעו את הטבח הזה, כל מי שאפשרו אותו, צריכים לשלם מחיר. אני שומעת שוב את רעש מטוסי הקרב בדרך לעזה. בדרך כלל כשאני שומעת אותם, יש לי מין רפלקס כזה, ממש לא מודע, שבו אני מדמיינת ילדים עזתיים מנסים לרוץ ולחפש מחסה ללא הועיל כי הפצצות חזקות מדי. אבל הפעם הרפלקס הזה לא שם. אני מאזינה למטוסים ומוצאת את עצמי אדישה כלפי הרעש הזה, בלי הרפלקס, ולפעמים אפילו שמחה למשמע תגובה ישראלית בפעולה. אז את הטקסט הזה אני כתבתי ב-11 באוקטובר, בעודי מנסה להתמודד עם המציאות החדשה בכלים שיש לי כאנתרופולוגית, כלומר לכתוב על זה. בימים שלפני השבעה באוקטובר, המחקר שלי התמקד באופן שבו תפיסות מוסריות תלויות תרבות משפיעות על שוק הרפואה הגלובלי. ועבודת השדה שלי נעשתה עם כלכלני בריאות במספר מכוני מחקר בארצות הברית, באנגליה ובאירופה. אבל לאחר השבעה באוקטובר הבנתי שמשהו זז אצלי, בתפיסה המוסרית שלי, ושכדאי שאני אתעד אותו. קודם כל עבור עצמי, ואולי גם עבור תובנות כלליות יותר. וככה התחלתי בעצם את הפרויקט הזה שכיוונים ראשונים מתוכו אני מציגה בפניכם היום, ועוסק במה שאני קוראת לו דאגה אימהית מיליטריסטית. כלומר, בדאגה אימהית כבסיס לתמיכה בפעולה צבאית אלימה. אז זה פרויקט שנולד בעצם מתוך אותו מהלך של מה שנקרא אוטו-אתנוגרפיה, של כתיבה יומן שדה שבו אני מתעדת את עצמי.
שהתחלתי בו בימים הראשונים של המלחמה. אוטואתנוגרפיה היא מתודולוגיה שמאפשרת להבחין בתהליכי ההבניה ההדדית של העצמי והעולם החברתי. לרבות האופן שבו עצמי מכונן בתוך וביחס למהלכים גלובליים, ובהם השיח הבינלאומי על ביטחון. כפי שאפשר למשל לראות במאמרים אוטואתנוגרפיים של עודד לבנאיים, כדוגמה אחת, המתודולוגיה הזאת יכולה לאפשר התבוננות בעמדות ותהליכים נפשיים שלפעמים נותרים לא מדוברים בשיחה עם הנחקרים. בין אם כי קשה לתת לדברים מילים או כי זה פשוט מביך מדי, מבייש מדי, להודות בזה. אני חושבת למשל, דוגמה אחת, יש מאמר של לבנאיים מ-2015 על הקושי שלו להתאים את עצמו למודל של הלוחם הגברי, הבושה שהוא הרגיש לגבי זה. ועל, בעצם אפשר ללמוד מזה על מה שהוא קורא לו שם, על ה-militant state of war governmentality. אז באופן דומה אני מבקשת לקחת כאן את ההתבוננות העצמית כאיזושהי דרך לפתוח שאלות ולהעלות סוגיות שקשה לדבר עליהן ללא הכלי המתודולוגי הזה. אם כי כמו שככה אני אתאר בהמשך, אני כן מתכוונת בהמשך לפתח את המחקר הזה ולכלול בו גם נשים נוספות. מה שזז אצלי בשבעה באוקטובר מגולם באותה תגובה אינטנסיבית, אינסטינקטיבית, סליחה, למטוסי הקרב שפתאום לא הייתה שם. פגשתי בתוכי אדישות גדולה לאפשרות שברגעים האלו המוני פלסטינים חפים מפשע, נהרגים ונפצעים. אדישות שהייתה כל כך עמוקה, ועם זאת כל כך מפתיעה, במיוחד לאור העובדה שמאז ומתמיד הגדרתי את עצמי כהומניסטית. מושג שמבחינתי תפסתי אותו כמבטא איזושהי תפיסת עולם של רגישות לסבל של האחרים, מחויבות לפעול לטובת השגשוג של כולם ולמניעת הסבל. תפיסה שבשמה ביליתי שנים בתור אקטיביסטית, ואני עדיין מבלה כפעילה פוליטית ואקטיביסטית בכל מיני מסגרות שמקדמות הכרה בזכויות הלאומיות של ישראלים ופלסטינים, במאבק בצורות שונות של אפליה, דיכוי ואלימות שנגזרות מהמצב הזה של חוסר ההכרה בזכויות הלאומיות האלו. והנה פתאום ההומניזם שלי כמו נעלם. שינוי פנימי, מוסרי, עמוק, שהחלטתי לנסות ולתעד בזמן אמת. ולאט לאט גם לראיין נשים נוספות, כמוני, אמהות לילדים קטנים, מאזורים שלא פונו, אזורים שכביכול ממשיכים בשגרת החיים שלהם, כביכול. ככל שהפרויקט האוטואתנוגרפי הזה מתקדם ומסתעף, אז מסתמנים בו שני כיוונים מרכזיים. האחד סביב השאלה של האם ניתן לחזור ולסגל תפיסת עולם הומניסטית, והשני סביב המקום הזה של האדישות. ובתוך העבודה על האדישות לסבל הפלסטיני, ככל שהתעמקתי יותר ויותר גם בכתיבה האוטואתנוגרפית שלי, גם בטקסטים תרבותיים אחרים וברעיונות שהתחלתי לערוך עם נשים, עלה באופן מאוד חזק המימד הממוגדר הזה, מימד שבאופן ספציפי מתייחס למקום של אימהות, חוויית האימהות כמוטיבציה לאדישות לסבל הפלסטיני, שעליה אני מתמקדת כאן. הסימון הספציפי הזה של המקום של אימהות בסיפור של האדישות נפל עבורי, בזמן שקראתי מחזה חדש שנכתב בעקבות השבעה באוקטובר, מחזה שנקרא איך להישאר הומניסטית אחרי טבח ב-17 צעדים. אני רוצה להקריא לכם כמה שורות מתוכו. סעיף 9. את תרגישי לפעמים את הציניות והצינה שבמשפט, גם בצד השני של הגדר יש אימהות. האימהות האלה ילדו את החיות, יגיד לך קול שנשמע בדיוק כמו הקול שלך. אבל את יודעת שזה לא יכול להיות, את יודעת מה זה להיות אימא. את כבר יודעת שזו ביולוגיה טהורה, הגור שלך צריך לשרוד. את יודעת שזה לא נכון שהיא חינכה אותו לסנוע. את יודעת שזה לא נכון שהיא שלחה אותו לאנוס. שזה לא יכול להיות שיש בעולם הזה אימא שרוצה שהבן שלה יהפוך לחיה וימות. ואת תגידי לעצמך, זה לא יכול להיות, הרי גם בצד השני של הגדר יש אימהות. המחזה הזה של ארד יסור כל כך נגע בי, כי הוא תיאר חוויה ממש מקבילה לשלי. את הדחף הזה להגן על הילדים שלי, את האדישות לסבל שנגרם לאחרים, מתוך הדאגה לביטחון של הילדים שלי.
את המאמץ הכמעט מלאכותי הזה להילחם באותו היצר של הנקמה או האדישות. המחזה הזה של הרד יצור, כמו האוטואתנוגרפיה שלי, כמו התמות שעלו מששת הרעיונות שבינתיים הספקתי לערוך, מדגישים כולם את החיבור שבין דאגה אימהית לילדינו לבין אדישות או אפילו תמיכה אקטיבית בפעולה צבאית. חיבור שקורה דרך השאיפה לביטחון. אבל לפני שאני פונה כאן לסוגיה התיאורטית המרכזית, אני רוצה לתת איזושהי הבהרה חשובה. אולי הבחנתם עד עכשיו שאני מדברת על אדישות ועל רצון בנקמה כאילו הם היו היינו הך, והם כמובן לא. יש כמובן פער מאוד מאוד גדול בין העמדות האלה. ועם זאת, בהקשר של יחסם של יהודים ישראלים לפלסטינים, אני כן מקבצת כאן כרגע את שתי העמדות האלו ביחד. הסיבות לכך הן מורכבות והכניסה לזה דורשת הרצאה בפני עצמה, אבל בקצרה, וכפי שהראו שורה ארוכה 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 של מחקרים מדיסציפלינות שונות, כולל עבודות של עמרי גרינברג, כולל עבודות של יעל ברדה, האדישות הרווחת בציבור היהודי ישראלי כלפי פלסטינים כסובייקטים, בדיוק כמו היהודי הישראלי, היא כסובייקטים שיש להם גם זכויות אדם בדיוק כמונו, היא גורם מרכזי שמאפשר את המדיניות הישראלית שמנחיכה ומעמיקה את השליטה על חיי פלסטינים, ובתוך כך גם את המגמות הניציות בציבור הישראלי. או במילים פשוטות יותר, האדישות של המיינסטרים גם היא פקטור בנרמול של הכהניזם. ובמובן הזה, גם אם יש בין העמדות האלו הבדל מהותי במישורים אחרים, אדישות לסבלם של פלסטינים משמעה בהקשר הנוכחי תמיכה בתגובה הישראלית צבאית ואלימה. הרעיון של דאגה אימהית מיליטריסטית, של אימהות כמוטיבציה להפעלת אלימות, יכולה להישמע מצד אחד כמעט אינסטינקטיבית, כשחושבים למשל על הדימוי של אימא לביאה, שתגן על הגורים שלה בכל מחיר. ומידך, הדימוי החברתי הרווח ביותר הוא דווקא של אימהות כמוטיבציה לפעילות אנטי-מלחמתית. כמו זאת של האימהות בארגנטינה, התארגנויות של אימהות כנגד המלחמה בווייטנאם, כמובן בישראל, ארבע אימהות, נשים עושות שלום. הרעיון הזה שנשים ובפרט אימהות יותר נוטות לפעילות אנטי-מלחמתית כל כך רווח, עד שיש לו שם, The Woman and Peace Hypothesis. ואפשר לקרוא עוד על ההיפותזה הזו ועל אחיזתה, כמו גם על העמדות הביקורתיות כלפיה, וכלפי מי שאוחזות בה בעבודות של יפעת מעוז, של שרה אהרוני, של ליב אלפרן ועוד רבות רבות אחרות. בבסיסה ההיפותזה הזאת נשענת על התפיסות של הוגות כמו קרול גיליגן וג'ואן טרונטו, שלפיהן נשים נוטות יותר לאחוז באתיקה של care, ואני לא מתרגמת כאן care כי אני לא אוהבת את, קשה לי עם התרגום לעברית, איך תתרגמי? תשומת לב, דאגה, טיפול, אז care. כלפי קרוביהן, ולהיות מחויבות יותר לטיפוח של חיים, בין אם מתוך איזושהי נטייה מולדת מהותנית לזה, ובין אם מתוך הסללה חברתית. אבל אתיקה של קרי לא בהכרח מחייבת פוזיציה כזאת של דאגה אוניברסלית ומחויבות לשלומם של כולם, שמובילה לאותה Woman and Peace Hypothesis. כמו שהראו אהרוני וסער ולוין במחקר מלא מזמן בקרב נשים תושבות העוטף שהיו בעצם, השתתפו בפעילויות של מרכזי חוסן, שם הייתה נפוצה תפיסה אחרת של care, שהן קוראות לה communitarian care. תפיסה שהתאפיינה בדאגה עמוקה של נשים לבני ובנות הקהילה שלהם, בצד אדישות וחוסר עניין מופגן על הנעשה בעזה, בזמן שהחיים בעזה נהפכו להיות קשים יותר ויותר. זו אם כך עמדה מאוד מאוד דומה לזאת שאני חוויתי אחרי השבעה באוקטובר, ושמשתקפת גם בטקסט של הרד יסעור וצל אנשים שאני ראיינתי. אני רוצה לתת לכם למשל ציטוט מליאת, אימא לשני בנים בני 10 ו-5 מנס ציונה שראיינתי. היא אומרת לי, מבחינתי הזמן קפה בשבעה באוקטובר. קשה לי לזכור את עצמי לפני כן. עכשיו מה שמטריד אותי זה איך להגיע למקלט בזמן ושזו לא תהיה טראומה עבור הילדים שלי. אני צריכה לדאוג להיות שם בשביל הילדים שלי, בשביל המשפחה שלי. מה שאנחנו עושים בעזה פחות מעניין אותי עכשיו, כי אני עסוקה בהגנה על הילדים שלי וכי אני עדיין בהלם ממה שהם עשו פה בשבעה באוקטובר. אני עסוקה בכאב שלנו
יש לנו צורך להגן על עצמנו ועל זה שהילדים לא יפחדו ממחבלים. האמירה הזאת של ליאת מתחדדת על רקע ההיסטוריה האישית שלה, כאישה שמאז ומתמיד ראתה את עצמה כפעילה פוליטית שמאלנית, כזאת שהתקשתה להצביע למרץ בגלל האג'נדה הציונית של חלק מחבריה. אבל גם אצל ליאת כמוני, מה שקרה בשבעה באוקטובר הביא אותה להתייחסות אחרת למתקפה הישראלית. הפעם היא לא התנגדה אליה, היא הרגישה צורך להגן על הילדים שלה וזה מה שעניין אותה. היא מדברת על השבעה באוקטובר כמצב של הלם, שבו הזמן קפה, ובתוך כך היא לא זוכרת את עצמה שלפני כן. כלומר, היא לא מוצאת את עצמה בתוך אותה אוריינטציה של התנגדות לפעולה צבאית שנהגה לאחוז בה. העוצמה והזעזוע גרמו לה מעין נתק מהעמדות הפוליטיות שלה, לרבות ההכרה בסבל הפלסטיני. דרך אחת להבין את הרגעים האלה הוא הרעיון ההיידגריאני של הברייקדאון, הרגע שבו אנחנו מתבוננים על העולם והוא נראה לנו אחרת, שונה, מוזר. וספציפית, רעיון שנלקח ממנו של ה-moral breakdown, רעיון שטבע האנתרופולוג ג'רד זיגון, ומדבר על האופן שבו ברגעים מסוימים אנחנו כמו מתנתקים מהעולם, מהאוריינטציות המוסריות שלקחנו כמובן מאליו, וחושבים על דברים מחדש, אחרת. וזה באיזשהו מקום מה שקרה לי ולה ולערד יסור ולאחרות. אני כותבת הרבה על המקום הזה של הדיסאוריינטציה המוסרית. אני הולכת טיפ-טיפה לחרוג, יוני. אבל אני מאוד מאוד מקצרת. בימים האלו, אני מוצאת שהרבה דברים מאבדים את משמעותם המוסרית בעיניי. ככה אני כותבת ב-18 באוקטובר. האם לעבוד או לא? האם לתת לבנות אוכל בריא? האם להשתמש בשקיות פלסטיק או כוסות חד פעמיות? כל הבחירות היומיומיות האלה הן לרוב עמוסות משמעויות מוסריות עבורי. אבל עכשיו כשאני עומדת משותקת אל מול תחושת האימה שמציפה אותי, בזמן שאני עדה לתגובה הישראלית הקטלנית, אני מוצאת את עצמי באיזה קהות תחושים מוסרית. דברים הם לא טובים או רעים, הם פשוט דברים. הדבר היחיד שבאמת אכפת לי ממנו הוא להבטיח יום יום רגיל ושמח ובטוח לבנות שלי. אז נקודת השבר הגדולה הזו שהייתה שם בשבעה באוקטובר הייתה כל כך נרחבת ועמוקה שבתוכה האימהות צפה בתור נקודת העוגן כמעט היחידה. המקום היחיד שבו היה ציווי אתי ברור, הציווי של הדאגה לילדות שלי. אותו דבר אצל יסעור ואחרות. בתוך השבר העמוק הזה והשבירה של האוריינטציות המוסריות הקיימות שלי, הדאגה האימהית הייתה הוודאות היחידה והיא זאת שהביאה אותי לאדישות כלפי הפעולה הצבאית שתהרוג ילדים של אחרים. החיבור בין הדאגה האימהית והאדישות היה כאן בעצם סביב הרעיון של ביטחון אם כן, וספציפית סביב שיח של ביטחון שבו הבטחת שלומם של קרובה היא אפשרית רק על ידי הכפפה והכנעה של מי שמאיים עליהם. אימהות ומיליטריזם מצטרבים אם כך בשיח הביטחון הזה. אבל לרוב אימהות ומיליטריזם לא מתערבבים, אלא נמצאים כשני היבטים דיכוטומיים של שיח הביטחון. כפי שתואר ודובר רבות במחקר האקדמי ובשיח הציבורי. היבט אחד הוא ההיבט הזה שבו נמצאת האימהות, נכון? של הקייר, של הנשיות, של הטיפול והטיפוח, שהעבודה שאנחנו עושים בתוך הבית פנימה בגידול הילדים, ונסים להבטיח את ביטחונם דרך טיפול וטיפוח שלהם. ההיבט השני הוא ההיבט של המיליטריזם, ההיבט שמזוהה עם גבריות, עם פעולה אלימה שקורית מחוץ לבית בניסיון להכניע ולהכפיף את מי שאנחנו תופסים כאיום על הביטחון. למרות שהדיכוטומיה הזאת באמת עוררה והופרכה במגוון אופנים, דווקא המיקום הייחודי של אימהות בתוך השיח הזה לא דובר רבות עד לאחרונה. בספר של לינדה אול, שעוסק בחוסר ההתייחסות לחלקם של אימהות במעשי אלימות, היא מתייחסת לאימהות כמעין סוכן גבול של הדיכוטומיה הממוגדרת של שיח הביטחון. לתפיסתה, ביותה הגילום המובחן ביותר של רעיון הדאגה והביתיות, אימהות נהפכה למעין קו גבול מובחן בין care work לבין מיליטריזם. במובן הזה, גם במקרים מסוימים שאימהות ביצעו פעולות אלימות מיליטריסטיות, זה סומן כאיזושהי חריגה, איזשהו עיוות, ככה מחקר של גנטרי סביב הנושא של אימהות פלסטיניות מתאבדות, כל זה twisted maternalism, הם נתפסו כמעוותות.
כל המקרים האלה בעצם מצביעים על הצורך לדחוק את האימהות, את האימהות לצד ברור של הדיכוטומיה. אבל גם במקרים האלה, לפחות למיטב ידיעתי, האימהות באותן פעולות מיליטריסטיות לא הייתה סיבה מפורשת לביצוע הפעולות האלימות. האלימות לא נעשתה בשם היותן אימהות שמבקשות להגן על ילדיהן. יותר מכך, האלימות נעשתה בעיקר מתוך הזדהותן עם קבוצת לאום מסוימת. להבדיל מזה, מה שאני מתייחסת אליו כאן, הוא מצבים שבהם דווקא הזהות האימהית ולא הזהות הלאומית, לא ההזדהות עם קבוצת הלאום, היא זו שמהווה את המוטיבציה המרכזית לתמיכה בפעולות אלימות. בין אם זו תמיכה אקטיבית ובין אם תמיכה שבשתיקה, בצורה של אדישות. בתוך השבר המוסרי, ה-moral breakdown הזה, שאני ואחרות חווינו בשבעה באוקטובר, התהווה להם כך, דאגה אימהית מיליטריסטית שזולגת בין קטגוריות ממוגדרות ודיכוטומיות, לכאורה. באופן כנראה לא מקרי, אותה זליגה בין קטגוריות של שיח הביטחון קרתה מתוך שבר של זליגה בין גבולות פיזיים, כשהחלוקה בין חזית ועורף נפרצו לנו. בהקשר הזה חשוב לציין שגם אצל אהרוני, סער ולוין, אז בעצם אותה עמדה של Communitarian Care קוראת איפה? בישובי העוטף, שבהם מראש יש תפיסה ראועה, הבחנה ראועה כזאת בין חזית ועורף. ואני רואה את זה גם אצלי ביומן השדה, בוינייטה הראשונה שתיארתי לכם, על רעש מסוקי הקרב ורעש ההלוויות שמתערבבים זה בזה. והמקלחת. אז כשאני מדברת כאן על שיח הביטחון הזה, שבתוכו קורות הדיכוטומיות האלה, אני רוצה רגע לעצור ולהגיד, יש גם התכנות לשיחי ביטחון אחרים, שיח ביטחון שבו אנחנו יכולים לדבר על ביטחון שמוקנה מתוך תפיסה של סגסוג הדדי, של אפשור סגסוג הדדי, ויש אנשים אפילו במערכת הביטחון הישראלית שאוחזים בשיח כזה. אבל בתוך שיח הביטחון שאני מדברת עליו, שיח הביטחון שדומיננטי בישראליות, הציבוריות הישראלית, הזה שאומר שביטחון לנו אפשרי בעזרת הכנעה שלהם, בהתבוננות באוטו-אתנוגרפיה הזאת שהצגתי בפניכם ובתוך ככה איזושהי מסקנות ראשוניות שאני מנסה להוציא מזה, אני חושבת שאפשר לראות עד כמה מדובר בשיח ביטחון שמובנה מתוך לוגיקה פנימית של דיכוטומיות ופיצולים. זה שיח ביטחון שמבוסס בעומקו הרי על הבחנה בין חזית ועורף, בין אנחנו והם, בין גברים ונשים, בין פנים וחוץ. בתוך השיח הזה אז ראינו שלאימהות יש תפקיד מאוד מאוד מוגדר. ומה שאני הצגתי בפניכם הוא אותו איזה רגע שהתפקיד הזה קצת נשבר, קצת זלג כביכול, פתאום, עם אותה דאגה אימהית מיליטריסטית. אבל, כאן אני רוצה להגיד משהו חשוב. בעיניי, כשאנחנו רואים את הדבר הזה, צריך להיזהר ולא להתייחס לזה בתור איזה מין מצב של קווירינג של שיח הביטחון, של טשטוש גבולות שמאפשר איזה דיסאוריינטציה ונזילות בין השיחים. כי בסופו של דבר מה שראינו זה איזשהו אימוץ של בשם האימהות, אימוץ של עמדה מיליטריסטית קלאסית. כאשר הגבולות האחרים בתוך השיח הזה לא נפרצו, אנחנו והם, הגבולות האתניים, הגבולות האחרים, החזקים האלה שעולים פה. במובן הזה אני טוענת שבעצם השיח ביטחון הזה עוד יש הרבה עבודה שצריכה לעשות לא רק במישור המגדרי, אלא במישור ההצטלבותי, האתני, המעמדי גם, כדי באמת לאפשר איזשהו טשטוש של הגבולות שלו ואיזושהי חשיבה מחדש עליו. אז מה הלאה מכאן? אני מבחינתי הולכת לנסות ולהמשיך לדבר עם יותר נשים, עוד נשים כמוני שחוו את השבעה באוקטובר כאימהות לילדים צעירים, לשאול קצת יותר איך אתם חוויתם את הרגע הזה, איך אתם למדתם עליו, מה הוא עורר אצלכם מבחינת אותן תחושות, ובהמשך, בתקווה, גם כמחקר משווה עם אימהות באוקראינה, שגם שם חוו את אותו התמוטטות של חזית ועורף, ויצירה של איזושהי קטגוריה חדשה של אימהות מיליטריסטית, דאגה אימהית מיליטריסטית. ונשמח לשמוע כל תובנה והערה שלכם. תודה. אוקיי, אז אנחנו רוצים לנצל את הזמן שנותר באמת לשאלות ותשובות. המנצחת על האירוע, אני חושב שאני, אנחנו נגיד כמה מילים, זה באמת מנסה בקצרה לשזור
את הדברים ביחד. אני חושב שאחת הנקודות שקשורות בכל ההרצאות ששמענו, זה באמת קשורות לדיכוטומיות ולבינאריות בהגדרות בין עורף וחזית, ולדוגמה, ברור שחדרי לחימה יוצרות איזה ספקטרום של עורף ועורפים וחזיתות. אנחנו רואים ציר מרכזי שהגוף משמש בו כמוקד בכל אחד מהדברים, מוקד שונה, מצד אחד הגוף כאיזשהו מימד נוסף בנרטיבים של נשים בחדרי מלחמה, הגוף כדובר, כממש חלק משתתף באוטואטוגרפיה, והגוף כאובייקט לניתוח, כמושא מחקר. אנחנו רואים פה גם מתודולוגיות שונות שמאפשרות לנו לחשוב על היתרונות והחסרונות בכל אחת מהדרכים, אם זה באמת האם הטקסט מספיק כנרטיבים, כן? האם הטקסט מספיק כדי לחשוף שתיקה או מה שלא נאמר, או את ההשתתפות עצמה של הגוף, או רגשות, אפקט וכיוצא באלה, ומתודולוגיה של האוטואטוגרפיה ככלי חזק לחשוף דברים שהם באמת יותר לא נאמרים או יותר מורגשים, וניתוח יותר, נקרא לזה normal science, של אלימות מינית כשרחב יותר. כמובן הפרטי והבינלאומי, אנחנו רואים שהדיכוטומיה הזאת נשברת פה בצורה מאוד קלה ומהירה, וגם ביטחון וחוסר ביטחון, שפה אני חושב שאחד הדברים שנשזרו זה אשליית הביטחון. האם בכלל אנחנו יכולים לדבר על ביטחון וחוסר ביטחון, או פתאום איזשהו קקון, איזשהו תא שעוטף אותנו, שאנחנו משלים את עצמנו שיש תחושה של ביטחון. והתחושה הזאת, האשליה הזאת, כמו שאיתי ואורנה מראים, אולי הם, סליחה, ושירה, כן, מראים, זו הפתעה או אשליה שהיא ממוגדרת. היהירות הטכנולוגית אולי גם היא ממוגדרת בעצמה, והיהירות של למי להקשיב ולמי לא, אולי גם היא עצמה ממוגדרת. וכמובן, לבסוף, הבטחתי קצר וזה לא קורה, לבסוף אני והאחר, כן, ההם ואנחנו, שנמצא פה קצת, לפחות בפאנל הזה, קצת מרוחק, יש הרבה התמקדות באנחנו, אולי פחות בהם, וזה דילמה שיעל פרטה בדבריה שלה. אז עכשיו נפתח את הבמה לדיון שלכם, שאלות, הערות, תגובות, מחשבות, רגשות, אז אנא תציגו את עצמכם כשאתם דברו. אז כן. אני אינבל אתר. זו שאלה דווקא יותר אבל כמו שאת אמרת, יש לי גם לבלונאים והקשיבו. וכל הציבור הישראלי, גם השמאלני הליברלי האקטיביסט, אני חושבת, אנחנו רואים את ההליכה הזאת לאדישות כלפי מה שקורה בתמיכה במיליטריזם, ולכן אני תוכל במחקרים של שניכם, כדאי שזה נפרד, האם חוץ מהמיקוד המגדרי, שהוא המיקוד במחקר שלכם, האם יש גם באמת איזה מימד השוואתי שאומר, וזה אחר ממה שחווים אבות, או זה אחר ממה שחווים אנשים ישראלים שאינם הורים ממגדר כלשהו. זה מניעת מגוונת, או בעצם זה ברור שבפועל הרבה מהתצפיתניות הן תצפיתניות ולא תצפיתנים, ועדיין עולה של המקום של מגדר. אז תודה אם בעלה לשאלה הזו. באופן עקרוני, במחקר שלי לאורך השנים, ראיינתי נשים ובחנתי את החוויה של נשים, מתוך הבנה או מתוך תפיסה ביקורתית לגבי סוגיות ביטחון, להתבסס על מחקרים קודמים, נניח למשל אניקה קונסל ואחרים, שאמרה שבעצם כשאנחנו מתבוננים על קולות של מיעוט בארגון שבו יש לו רוב אחר, לא משנה אם זה מגדר או משהו כמו סוגיה אתנית וכולי, אנחנו נקבל תובנות אחרות. אז אני יכולה לומר לך שבעיקר במחקרים שלי ראיינתי נשים, אני מודע שיש לי במגירה
25 רעיונות עם גברים בחמ"לים קדמיים, שלא עשיתי איתם עדיין כלום, כי פשוט אין לי יותר מ-24 שעות ביממה, אבל אני כן יכולה להגיד שגברים הגיעו לחמ"לים אחרי שהם היו קרביים, ואז או שהם נפצעו והגיעו בהקשר הזה, אם אני מסתכלת על עודד פה, על המאמר המעולה שלו, על גברים ג'ובניקים, ומה התפיסה של נשים וגברים בצבא היא מאוד שונה. כלומר, אישה שהגיעה לחמ"ל לתפקיד של תומכת לחימה, מרגישה את האחריות על הכתפיים, מרגישה גאווה גדולה אחרי ההיסטריה הכללית, שהיא שומעת שהיא תצפיתנית או סמבצית וכולי, והיא לא מרוצה מזה, לוקח חודש וחצי ונהיית הכי מורעלת בצהל. גברים, התהליך שלהם הוא קצת שונה בגלל התפיסות האחרות של מה נחשב ולא נחשב להיות גבר בצבא. היום זה מודיעין עילית וקומנדו עילית. כלומר, העניין הזה שגבר תומך לחימה הוא קצת אחר, אבל אני מודה שלא עשיתי מחקר השוואתי בשביל זה. אני כן יכולה לומר, מהשביעי לעשירי ומהחוויות, לא הקשיבו לאף כל שאלה ביקורת. נקודה. זאת אומרת שבהקשר שלי, היות וכרגע אני עם שתי השותפות שלי מראיון אנשים, יש לי את הפרספקטיבה של מה הנשים האלה מרגישות, אני משוכנעת, כמו שאותה קברית במודיעין, שפשוט פרסה אחד לאחד מה הולך להיות, ויש לנו, זה הכל כתוב, כלומר, אנחנו עכשיו רואים, ואנחנו גם יכולים לחזור אחור לוידאו, אנשים כולם ידעו רק כל מה הולך לקרות בכל הדרגות, ויש גם גברים שמתוסכלים מאי הקשבה. במקרה של אנשים בחמ"לים קדמיים, הם רובם ככולם נשים, ולכן החוויה שלהם היא כזו. אז אין לי את הפרספקטיבה השוואתית להראות לך, אני מנקודת הנחה שלא הקשיבו לקולות זוטרים, שאמרו אחרת לקולות בכירים יותר, רצו, כולם רצו למצוא חן בעיני כולם, להבדיל לאנשים בחמ"לים שאמרו תשמעו משהו קורה פה, ואמרו להם באופן שיטתי, זה רק תרגיל, זה רק תרגיל, הכל בסדר, אנחנו על זה, זה רק תרגיל. וגם יותר מזה, בגלל שאין לרובן סיווג ביטחוני, הם העבירו הלאה את המידע, הן לא יודעות מה עושות עם המידע. כלומר, כחלק מהגדרת התפקיד של מרביטן, הן זוטרות נקודה. הן העיניים, הן לא הראש. זה שאלה. כן. אני חושבת שיש כאן כל מיני מימדים השוואתיים מעניינים שיכולים להיות סביב הסוגיות שדיברנו עליהן, בוודאי על ההקשרים של מוטיבציה לאדישות כלפי סבל והורות בכלל, לא רק אימהות היא אחת מהן, וזה בהחלט יכול להיות מעניין ומרתק בפני עצמו. ההתמקדות שלי באימהות, מעבר להיותי אימא והמקום האתנוגרפי שממנו יצא, אני חושבת שהיא נוגעת בעיקר בתפקיד התרבותי של אימהות בתוך שיח הביטחון, בצורה רחבה יותר, נכון? כלומר, אימהות היא קטגוריה תרבותית, שהיא לא רק כזה, זאת אומרת, הזהות העצמית של אנשים, אלא גם היא קטגוריה שעושה משהו בתוך השיח החברתי התרבותי שלנו בעולם. אני אתן לזה דוגמה אחת, שתיים. מאז שאני מתעסקת בנושא הזה, אני עושה לעצמי מנהג בהפגנות למען שחרור החטופים, להסתכל על שלטים שבהם הזהות האימהית עולה בשלטים עצמם. והאמת היא שיש לא מעט כאלה בכלל. כלומר, יש משהו בקטגוריה הזהותית הספציפית הזו, וזה מעניין כי אולי יש לי כאן איזה הטייה, כן? אבל אני פחות רואה את זה, אגב, לגבי שלטים הלבות, ושוב, אולי זה המקום שלי, אבל אני חושבת שזה כן אינדיקטיבי אולי למקום של אימהות כאיזשהו סמל, כן? סמל תרבותי שיש לו ערך בפני עצמו, כשאנחנו מדברים על המקום של דאגה לילדים. במובן הזה אימהות היא לא רק האישה שהיא ההורה לילד, אלא קטגוריה רחבה יותר של דאגה לילדינו בצורה רחבה יותר. וההקשר הממוגדר שלה הוא כן קריטי כאן, בגלל המקום הזה של הדיכוטומיה של שיח הביטחון, שאני חושבת ש... המקום של אימהות בתוכו הוא מעניין בפני עצמו כאיזושהי מין חידה או שאלה לדבר עליה. למה ואיך המקום של אימהות כמוטיבציה דווקא לאלימות פחות קיימת מאז משחר הימים, אבל
פחות נוכחת תרבותית ואקדמית במקומות מסוימים. אז אנחנו נפתח את הבמה לשלוש שאלות, כדי שנעשות כמה שיותר, ואז... טוב, תודה רבה, היה ממש ממש מעניין. גם השאלה שלי מופנית לאיילת וליעל, שתכן הצגתם איזשהו פירוק של מונחים שהיה להם איזושהי הבנה יחסית אוניברסלית, אני חושבת עד עכשיו. זאת אומרת, גם מושג הלוחמים שיצר איזשהו פירוק בעבודה של איילת, וגם מושג האימהות שמתפרק. וזה נורא מעניין כמובן מבחינה תיאורטית וחשוב, אני חושבת, כתרומה למחקר, ואני תוהה מה זה אומר. זאת אומרת, הפירוק הזה יש פה עניין רב, אבל יש פה גם משהו שהוא נורא מערער גם תיאוריות קודמות, וגם אצלי מציב סימן שאלה על, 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 על החיבור בין התובנות האלה לדברים פרקטיים יותר, בעיקר כשאנחנו מחברים בין תובנות פמיניסטיות לבין מאבק או פרקטיקה פמיניסטית, אז אני אשמח לשמוע את המנות הזה. תודה. הרצאות ממש מרתקות. יעל, אני רוצה להגיד משהו על השאלה של איך יוצרים ידע שהוא... זה ברור שיש פה אירוע משברי והוא מייצר המון ידע חדש, ואז בעצם עולה שאלה אם אנחנו... מה הקשר בין... איך אנחנו יוצרות תיאוריה שהיא מעוגנת בחוויה, נכון? אז אוטואתנוגרפיה זאת שיטה, ורעיונות זאת שיטה, אבל... אבל אני חושבת שהמציאות במובן הכי אמפירי שלה היא כאילו אני שואלת איפה במובן שהמציאות ההיסטורית היא כאילו שחקנית, אני לא צריכתי להבין בדיוק את כמה משקל וכוח את נותנת לכל מיני אוקיי, נגיד במחקרים קודמים אנחנו גילינו שאימהות עד לילדים עד גיל 6 בסדר בישראל הן קבוצה מובחנת. אימהות לילדים עד גיל 6, כשיש אימות, מלחמה, אז הן פשוט קבוצה מובחנת. הן קבוצה שחובה חרדה בגלל ש... ודאגה ותפקידים ואינטנסיביות. אז כאילו, זה לא בראש שלך, אני מבינה. זאת אני מתכוון, או בראש שאנחנו מדברות, זאת באמת קבוצה שהיא יש לה... היא קבוצה. וגם אימהות, נגיד, חיילים היא קבוצה. אז כאילו, אני חושבת שאם אנחנו יכולות לקחת את התובנות האלה ולהכניס אותם לתוך הקשרים שמאששים, זאת אומרת, זה החיסרון של האוטו-אתנוגרפיה, בסדר? שהיא לא תמיד מאששת חוויה שהיא רחבה מאוד. כאילו, סטטיסטית, אימהות, הילדים בגיל 6, הם במצב הזה, באמת, אז... מה שאני שואלת זה איך מחברים בין התיאוריה שהיא מעוגנת ואיזושהי כתיבה אוטואתנוגרפית כמתודה, בין רעיונות עם נשים, שזה כאילו סוג אחר של נכון, מחקר נרטיבי אולי, לבין, לבין באמת מידע אמפירי שיש לנו מזכרים או מידיעות גדולות על חבר. יש פה, זה בעצם שאלה מתודות, אני חושב. בואי נביא את המיקרופון לאחורה, נסגיר אותו לחור. רולי תמיר, שאלה לאיתי. המשפט האחרון שלך, יבן היה הכי מעניין, כתבת, אמרת האם אנחנו מסוגלים לפתח תחושת מסוגלות לצד תחושת הפגיעות. אני מקווה שכתבתי מספיק מהר מה שאמרת. ואני תוהה למה אתה מתכוון. כי על פניו, כשהצבא מייצר לעצמו את תפיסת הביטחון, הוא כמובן מנתח את החולשות שלו. ברור, זאת אומרת, יש חוזקות, יש חולשות. אבל אתה השתמשת, וכנראה לא במקרה, בתחושת מסוגלות לצד תחושת הפגיעות. אז תסביר לנו על זה עוד קצת, בבקשה. למה זה מתכוון אל מול החולשות הרגילות שאנחנו מכירים? נו, אני מדבר. תודה, אז אנחנו נעביר את זה, תעזור לי, יש סולידריות מניעתית, נעביר את זה שם, ואז אנחנו נעביר את זה. אוי, סליחה.
שלום, שמי ויויאן, ואני לא בא מהאקדמיה, אז אני לא עוסקת במחקר, אבל אני תמיד חושבת, רוצה להאמין שמה שאתם חוקרים פה באקדמיה, אפשר יהיה ליישם או להסיק איזשהן מסקנות שנוכל לשנות את המציאות. שזו אחת המטרות. והשאלה שלי זה לאיתי ולשירה, על ההפתעה שהייתה מהאלימות המינית. בואי נגיד שהיינו מודעים לכל הדברים שהסברתם לפני, ובכל זאת הייתה הפתעה בשביל לאוקטובר. איך היינו יכולים לא להיות מופתעים? אם לא היינו מופתעים מאלימות המינית, איך היינו יכולים אולי למנוע את זה, לעשות משהו יישומי כדי לשנות את המציאות הזו? למה זה חשוב שלא נהיה מופתעים מאלימות מינית? מעשית. שיר דפנה תקוע, תודה לארבעת המרצים, זה היה ממש, אני רוצה להתכתב איתכם. יכולת לשאול להתכתב, כי ממש אני אמור שאני ממשיך לדבר איתכם עם כל אחד ואחת מכם. אז בעצם הילד, אני רוצה לאתגר אותנו בתחושה שכל עוד הם צריכים להגן עליהם בחמ"לים מבחינת היכולת האימונית של צה"ל, האם אנחנו לא ממגדירים אותם שוב ושוב ושוב. זאת בינינו, אנחנו נמשיך את הוויכוח הזה. ואני רוצה להגיד לך לגבי, ישבתי בהרצאה ואני אימא לחייל ואני כל חייל קרבי בסכנת חיים יומיומית שעתית. שמבחינתי רמת, מה שהייתי בגיל 6, 10, 12, 17, מכינה, אין מצב, ואני ליברליסטית, חוקרת, פמיניסט, קריטיקל תינקר, סושיאל וורקר, כאילו באמת הזאת, בחלק הזה, יכולת ההסתכלות, הפרספקטיבה, החוויה, ולכן מבחינה מתודולוגית אני רוצה לדבר עכשיו, לא ברמה הפרסונלית, כי זה האישי הוא הפוליטי והפוליטי הוא האישי, והמקצועי שלנו, אני חושבת שאינטרסקציונליטי זה שוב פעם הקונספציה האקדמית, שאנחנו נופלים לשם כל הזמן, כחוקרי מגדר. אני חושבת שיש פה אלמנט במדינת ישראל של שביעי באוקטובר שינה לנו אולי, שזה מציאות משותפת. היכולת שלנו במציאות המשותפת של כולנו, כמו שהמציאות המשותפת שאת תיארת כל כך, אני רואה שהייתי מצמורמורות, הר הרצל נכנס לך לתוך המקלחת. וזו המציאות המשותפת, ואני חושבת שצריך להסתכל על זה במסתכלות כזאת, ואני חושבת שזה איפה שפתאום כל האלגוריזם מסתכל, ואני אומרת, אולי התיאוריות המאוד מאוד גדולות, אולי אנחנו צריכים עכשיו להגיע זמן שאנחנו ניצא מהקונספציה שלנו. וכאן אני מתכתבת איתכם, חבריי, שזה הייתה הרצאה מבחינתי מעוררת באמת מחשבה, ואני התכתבתי ברמה בכל נושא של המחקרים של הילד ושלי בתפקיד נשים בצבא. והיכולת שלנו לראות את העקב אכילס, והיכולת שלנו, ובזה אנחנו רואות את זה יותר ויותר ממה שהחמ"לים מקדמים עכשיו, היכולת שלנו לבוא לגברים ולהגיד, האומנם, ההסתכלות הביקורתית שלנו, שהרבה פעמים לא מאפשרים לנו להיות בצבא, וזה בבג"ץ סיירות. והשאלה היא פה, איך דווקא מבחינה מגדרית, אנשים יכולות להיכנס ולאפשר לצבא עם היהירות הצבאית שאנחנו כולנו מכירים, להסתכל על העקב אכילס של הצבא ולהראות מה שאנחנו לא רואה, אנשים יכולות לראות. ויש שם משהו שאי אפשר לפצח אותו. ושירה, אני מחזירה את זה לשיחה שלנו משבועות. משהו שכאן זה עושה מקום שלנו, סליחה. גם אני על הרצות. למה, אבל כמו הילד נעבור לפן של הצבא הזה, אז בקיצור שמתחייב כאן, אני לא קלטתי את השם של השואלת על החולשות, אבל גם אני, זו פעם ראשונה שאנחנו נותנים את הדברים למאמר הזה, וגם אני תוך כדי שדיברתי, אז הבנתי שיש פה איזו בעיה במושגים, אז אני אנסה להסביר בקיצור.
הכי קל לי לדבר על הצד השני, על האויבים שלנו. בשנות ה-80 המאוחרות, שנות ה-90, אכן התפתחה אצלם תפיסה שאומרת, כן, לישראל יש עליונות צבאית טכנולוגית, אבל יש לה גם נקודות תלות ונקודות תורפה, שהפגיעה בהן יכולה לקזז את העליונות הטכנולוגית. וזה הוביל לתפיסת לחימה שראינו אותה בשנות ה-80, ה-90, בעשור של שנות ה-2000. בחיזבאללה, אז גם בחמאס, במקומות אחרים. וכמו שאת אומרת, החשיבה הצבאית היא באמת יודעת לזהות נקודות תלות ונקודות תורפה, ולנסות לתת להם מענה. אני דיברתי על משהו אחר לגמרי, אני חושב באמת זיהית את זה בסמנטיקה כנראה, לא דיברתי על זה, לא דיברתי על נקודות התורפה ונקודות התלות. דיברתי על האפשרות שלכל הפחות הצד השני חושב שאנחנו הרבה יותר חלשים, לא בעלי חולשות, חלשים ממה שאנחנו חושבים שאנחנו, ובדיסציפלינה שאני מגיע ממנה, בסוף הרעיון הוא רגע להכניס את הצד השני לתוך החדר ולשאול את השאלה אם יכול להיות שיש משהו שהם רואים שאנחנו לא רואים. אז אני אכן מדבר על הרעיון של החולשה. זאת אומרת, איזושהי הכרה שיכול להיות שאנחנו לא חזקים כמו שאנחנו חושבים. ולכן האלימות המינית היא מעניינת, כי כדי לדמיין אותה היה צריך להניח שהשטח שהשטח הזה יהיה שטח כבוש לזמן מסוים, ואפשר יהיה לפעול בו וממנו. וכדי לדמיין את זה, זה לא עניין של נקודות תורפה ונקודות תלות ומשהו צריך לטפל בו, זה משהו הרבה יותר עמוק לגבי יכולתנו להתמודד עם איומים. אני מסיים, כדי לדמיין, אם מדמיינים חולשה כזאת, אז יכול להיות שאפשר לחשוב אחרת על מה שקורה גם היום בחרבות ברזל בעזה, על מה שקורה בצפון, על מה שקרה מול איראן. אז אני אתן התייחסות ספציפית לנקודה הזאת. ממש בקצרה, אז אני ואיתי בכל השיחות שלנו דיברנו על ספר שאני מאוד ממליצה לקרוא אותו בהיבטים של הפתעות וקונספציות של מישקה בן דוד דווקא, שנקרא זיכרונות מארץ אהובה. במקרה קניתי אותו בספטמבר האחרון, והוא ממש פואמה של אדם שעבר ישראלי, יהודי, שגר בישראל, ישראל כבר לא קיימת, והוא יושב בניו יורק ועבר בגדול חוויית נקבה. זה מאוד דומה גם לספר שאמר איתי, וההבדל בין זה לבין באמת תיאור של חולשות ועוצמות, שזה באמת תהליך אופרטיבי רגיל שעושים בטח מערכות ביטחוניות והרבה מערכות. יש פה בעצם גלישה לאזורים שאנחנו לא מעזים, לא מעוניינים, לא מעזים, אפילו לא מסוגלים לדמיין. גם בשיחות שלנו אמרנו, האם דמיינו שעכשיו אצבע הגליל נכבשת ולא תשוחרר? זאת אומרת, היום אנחנו יכולים אולי כבר לדמיין את הכיבוש, כי עברנו משהו כזה בעוטף עזה. האם אנחנו יכולים לדמיין שהיא גם לא תשוחרר 20 שנה? זאת אומרת, האם אנחנו יכולים לדמיין להרחיק בדמיון הזה? אני חושבת שזה בעצם, זאת אומרת, עומק החולשה או התאום הזאת, וגם בגלל זה קראנו את זה צוללות בוודי, שזה מונח שכולם מדברים עליו. מיד מעיפה אחורה, מחשבה פשוט לא רלוונטית, כאילו, ירד שלג היום פה במשך שבוע, כזה. והדבר השני, זאת הייתה, אני חושבת השאלה שאת שאלת, כן, שם מאחור, לגבי מה היינו יכולים לעשות עם זה, אני גם אצלנו מאוד להיות קצרה. מה? ויביאן. אז אני חושבת שיש פה הרבה היבטים. בהיבט הפרקטי, אז כמובן, ועברתי על זה פה, יש מנגנונים ויש קהילה בינלאומית שיודעת בעצם לעבוד, אפשר להתווכח לגבי אפקטיביות, אל מול ספציפית אלימות מינית בסכסוכים. אבל אני חושבת שהאפקט היותר משמעותי, זה שאם את כבר נמצאת באזור הזה, ואת אומרת, אוקיי, חמאס/חיזבאללה, עלולים להיות, לנקוט גם בפרקטיקה הזאת. זה יכול להיות אלימות מינית, זה יכול להיות הרחפנים שנטרלו את הרואה יורה באותו בוקר. בעצם את מגיעה למקומות אחרים. רגע, זה נוגע לנקודה הקודמת. זאת אומרת, גולשת כבר למקומות של מאפיינת את האויב שלך אחרת, מאפיינת את הסכסוך אחרת. ראינו דאש פתאום, זאת אומרת, הרבה מאוד מתודות שנלקחו מדאש, אנשים לא היו שם, חמאס היה מוכל, מורתר, אפילו ישות צמי מדינתית שאנחנו משתפים איתה פעולה. ואני חושבת שכל זה ממש הגלישה הזאת של החשיבה והיכולת שלנו להעמיק במה אנחנו מבינים ולהיות באזורי ורון. ובסוף, ממש במילה,
אני חושבת שהנושא שאת שאלת לגבי איך אפשר להיכנס ליהירות, או אני קוראת לזה לחומה הזאת, יש חומה מאוד משמעותית שבעצם גם נשים, אבל גם ראינו, גם מקצועות או בתת ייצוג, או שהם מאוד מאוד מוחלשים ביוקרה שלהם, לא מצליחים לפרוץ את החומה הזו, ואני חושבת שהיא לרוב מגדרית מטבע הסביבה שלנו, אבל לא רק. והדוגמה של האלימות המינית היא אומרת, ראינו את השקף הזה ואמרנו, יש עלייה בשנים האחרונות, זה מופיע בכל כך הרבה מקומות שדומים לסכסוך שלנו, איך זה לא צריך להגיע לשולחן תרחיש האיום? זה אפילו לא היה בתרחיש איום נמוך, בתוך כל תרחיש איום יש גבוה מאוד, בינוני, נמוך, הערכה וכו', זה לא פרץ את החומה הזאת. וכאן אני חושבת שזה דווקא חוזר כמובן גם למגדר, גם כי מי שיעלה את זה, זה באמת מגדרית, אבל גם צריך שהקול שלה יהיה. וגם דיברנו על זה גם בינינו, זה לא כמו לדבר עכשיו על המזלטים האיראנים המיירטים, או זה לא טכנולוגיה חדשה שאנחנו מעלים אותה. זה אירוע שקשה בכלל להכניס אותו לחדר, בטח קשה, זאת אומרת, שונה להביא אותו כאישה, שונה להביא אותו כגבר, ויש פה איזו מורכבות שלמה שנתפסת שם. תשכיש כאן, אנחנו נעבור לילד, אנחנו גוזלים לכם שתי דקות, שלוש דקות להפסקה. הקפה מחכה, אז אני אהיה ממש ממש קצרה, ואני אעביר לילד. אז תודה על שתי השאלות. לגבי השאלה שלך, שיר, מי מגן על מי, ואם אנחנו שמים את הנשים בחמל בתור מי שזקוקות להגנה, אין לי שום התנגדות עקרונית לזה. התפקיד שלהם היא להגן בפרספקטיבה מאוד ספציפית, באמצעות הסתכלות על המוניטורים וביצוע תפקיד פיקס עד לרגע, עד לסוף המשמרת, וזה בסדר גמור שגדוד א', ב' או ג' יהיה זה שאמון להיות אחראי על הגנתם במקרה של פשיטה. מה שמעניין בכל הסיפור הזה זה שכולם ידעו שתהיה פשיטה, והיה נועל פשיטה. בנועל פשיטה לא היה כתוב מי מגן על אנשים בחמלים. שזאת נקודה מאוד מאוד מעניינת, מכיוון שהם לא אנשים עם נשק, הם לא לחומות, ואנשים שהיו עם נשק והיו בחמל, מצאו את דרכם בחלון ספציפי החוצה, ונשים אחרות נמצאו עדיין בחדר ומצאו שם את מותם. אז אנחנו צריכים לקחת בחשבון שהיו הרבה הרבה מאוד תקלות שקשורות גם באפילו ההחלטה מראש מי מגן על מי, ואני חושבת שזה תלוי תפקיד ולא תלוי מגדר. זאת נקודה אחת. לגבי השאלה של עינת שיצאה, לשאלה מאוד חשובה במובן הזה של את מי אנחנו מבנים ומבנות כלוחמים. אז הסביבה של המלחמה החדשה בעצם הרחיבה את מרחב הלחימה. יש לנו עכשיו באטל ספייס שהוא הרבה יותר מהבאטל פילד המקורי שהיה לנו שדה הקרב ומי שרואה את הלבן בעיניים, אלא יש לנו הרבה יותר תפקידים, ובעצם התפקיד בתוך הדרר המלחמה מרחיב את הסוגיה של הלוחמה אל מעבר לשדה הקרב המסורתי, ואותן נשים לרוב שיושבות בחדר המלחמה נחשפות לכל ההיבטים של הלחימה, למעט המאמץ הפיזי של לרוץ ולתקוף, המאמץ הפיזי הוא אחר של להתרכז על המסך ולהיות חכמות וזריזות בתגובה שלהם. אני חושבת שהדברים האלה הם דווקא ספציפית פה, הם מוכרים גם בצבאות אחרים, מי שעובד עם מזלטים ודרונס בכל מיני צבאות אחרים, דווקא בהקשר הזה זה לא ייחודי לישראלים, כל אלה שחווים גם את הטראומה והטראומה המשנית וגם הטראומה של להיות בקרב בהקשר הזה, אז אותם נשים בחמ"ל בהחלט שותפות ללחימה בהיבטים הללו. אני אקצר. שימה ממש. לזכור את כל השאלות ולהגיד. אוקיי, בקצרה ולהכל ביחד ומרוכז. תראו, בתוך האוטואתנוגרפיה הזאת שכתבתי כבר, יש שני מאמרים בפרסום, שבתהליכי שיפוט וכו'. אבל ככל שהעמקתי בהקשר של הזהות האימהית, הבנתי שבמקרה הזה ספציפית, שאלתי את עצמי שתי שאלות. אחת, מה אני עושה עם החומר האוטואתנוגרפי הזה כמו שעולה אצלי, ולמי אכפת, מה זה משרת, אותה שאלה שגם נשאלה פה. ומכאן אני מגיעה בעצם לשאלות שעלו בהקשר המתודולוגי. גם אני, אולי כמוכם, הרגשתי שבמידה רבה בהקשר הזה של האימהות, האוטואתנוגרפיה שלי מעלה אצלי יותר סימני שאלה מסימני קריאה. ולכן מבחינתי בהקשר הספציפי הזה
האוטואתנוגרפיה הזו מהווה, כמו מה שאנחנו קוראים לו במקומות אחרים, בהקשרים מתודולוגיים אחרים, מעין מחקר גישוש, כלומר, משהו שמאפשר לנו איזושהי קריאת כיוון להציף שאלות ראשוניות, סוגיות ראשוניות, שמתוכן אחר כך נלכת ובוחנת אותן הלאה. למה? זה נוגע לשאלת למי אכפת, נכון? כי כשניסיתי לחשוב עם עצמי, אוקיי, למי אכפת מהתופעה הזאת שאני מזהה פה עם עצמי, מה המשמעויות של זה, מה זה משרת, אולי זה משרת דברים שאני לא רוצה שזה ישרת, ברמה האידיאולוגית, פוליטית שלי. הבנתי שבעיניי יש איזשהו ערך משמעותי לנסות להבין את התופעה, עד כמה באמת הדבר הזה שאני, המהלכים הרגשיים האלה, אפשר, הרגשיים פוליטיים שאני מזהה אצלי, מתחברים לאיזושהי תופעה חברתית רחבה יותר. תופעה חברתית שבאופן מעניין גם הזרקור עליה פחות או יותר שריי וממש כאילו ואלי, זאת אומרת, יש קבוצה מאוד מאוד קטנה שבכלל עוסקת בזה, וגם היא מהשנים האחרונות, ואני חושבת שיש עוד הרבה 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 מקום להבין את מימדי והיקפי התופעה, הניואנסים שלה, המורכבויות שלה, המקומות שבהם באמת יש גם היבט השוואתי בין ישראל ומקומות אחרים, ולכן זה מחקר שבאמת מעניין אותי להמשיך ולפתח בהיבט הזה. ואני באמת מהמקום הזה חותמת את החלק שלי פה, ואולי בכלל, בהזמנה לחשיבה משותפת. אני חושבת שזה גם קשור להיבט המגדרי של כל היום הזה, מבחינתי החשיבה המשותפת, הפידבק, האתגור גם של חלק מהדברים שאמרתי, הוא מבורך ורצוי, ומוזמנים לגשת אליי בהפסקה ובכלל. קפה נעים לכולם. תודה רבה.